יפתח את המשחק הזה. תפילה אחרונה של אוהד אסולי, מקווה שבורא עולם יעזור לו. זהו, יוצאים לדרך. המחזור ה-13, ליגת הבורסה לניירות ערך, הפועל קריית שמונה מארחת את הפועל כפר סבא שנמצאת מתחת לקו האדום, עד לא מזמן קבוצה שהייתה בשיפולי הפלייאוף העליון, אבל הלחץ שהופעל על עמית תורג'מן והשחקנים כנראה שפגע בהם. זה כדור חופשי, גם החיסרון של עומר פדידה בוודאי יעשה את שלו. הזכיר ריגל גולדשטיין גם את בן רייכרד שחסר היום, יש לא מעט נעדרים מהמשחק הזה של הפועל כפר סבא. בצד השני צמד הבלמים אורי דהן ועידן נחמיאס הקפטן. הנה דהן נסה לעלות כדור, פוגש דווקא את סודיק התנדה. סמואל בראון בנגיעה אחת. הרבה עבודה לשני החלוצים של הפועל כפר סבא. דור אלו עם ספק עבירה. טל זלמנוביץ', שאחד השחקנים אולי היציבים שיש להפועל כפר סבא להציע. כן, עושה במשחקים האחרונים עבודה לא רעה בכלל, הצלה גדולה נגד עידן ורד בדקה ה-90, נגד ביתר ירושלים. יכול להיכנס לסצנת הצלות העונה בסיום העונה הזו. יש לו כמובן את ג'וש כהן כקנדידט, אבל זה תמיד יכול להיות מעניין. הפועל כפר סבא אומנם לא ניצחה בחמשת המשחקים האחרונים, אבל הקבוצה של קובי רפואה את שני המשחקים האחרונים הפסידה בתוספת הזמן, כולל הדרמה הגדולה מול מכבי תל אביב. בערב הם רוצים לתקן, אבל זאת הפועל כפר סבא, סוכונה מחכה לכדור הרוחב. יכול לקבל את העזרה מקיזיטו, והנה ההזדמנות, כדור ראשון חלש, מתגלגל שם לידיים של ברדקוש, מייקל אור. זיו מורגן, היום מאייש את עמדת המגן השמאלי במקומו של אמיר בן שמעון. יוג'ין אנסה, הוא מהיר אבל מעט מפוזר במשחק שלו. עכשיו קיבלת את אנסה, זה בדיוק אנסה. רץ הרבה, מנסה אחד על אחד, אבל מאבד לדעתי 70-80% מהכדורים שלו, ולכן הוא פשוט לא אפקטיבי. על כל משחק שהוא זורח ופורח, יש איזה 5-6 משחקים. וואו, הנה חטיפת הכדור של קיזיטו. יש עבר. על כל משחק טוב שלו יש 4-5 משחקים, שאנסה פשוט מאבד המון המון כדורים, ועושה דווקא בעיה למשחק ההתקפה של הקבוצה שלו. הנה עבירה של קיזיטו. שהוביל בכיבושים את דור אלו, שלח רגל. הוא פשוט הקדים אותו. זה מה שראה אסולין. אנחנו בעד פחות שריקות. איך פעם אמרו, יותר עמל פחות חשמל או להפך? שניסו שנחסוך בחשמל. תחסכו בשריקות, חבר'ה. אתה שוכח את זה. נכון. אתה בדור שכבר היה חשמל, אתה יודע. אני בדור שייבש ביצות. אוהד אסולין שם כבר מנסה להרגיע. טריקו גטאון מקבל את הכרטיס הצהוב. יכול שגם מוחמד שקר קיבל, תכף נראה. אני ראיתי את גטאון מקבל כרטיס צהוב. הוא הלקוח הראשון הערב של אוהד אסולין. טריקו גטאון. וואה, רז כהן ומוחמד שקר בקרב תרנגולים? אז למי הצהוב בסופו של דבר? לרז כהן, אולי לרז כהן ולשקר. מורגן. סמואל בראון. זה היה יואב הופמייסטר. הוא יפה מאוד את אלו. שקר. לוסיו כבר נותן איתות עם שתי הידיים למעלה בתוך הרחבה של זלמנוביץ'. זיו מורגן, על הקו שלו יוג'ין אנסה. פה כפר סבא מצופפת את מרכז ההגנה שלה. בראון. טוב, מוחמד שקר הוא המוצב הראשון במשחק הזה. התקוות, אחד משחקני התקווה של הפועל קריית שמונה שעשה את העבודה היום בכנף. אז שנרכש מהפועל רעננה, קשה לומר שהוא הרשים בעונות האחרונות כאן במדים של הפועל קריית שמונה. הכדור החופשי יהיה שלו,
וכישרון ומהירות יש למוחמד שחר. רואה שקריית שמונה מתקשה להגיע לשער, אז הוא אומר שכל נייחו ינסה לשלוח את שני הבלמים שלו למעלה, גם ממרחק הזה, להגביע כדור, לייצר ערבוביה, אולי ככה להגיע למצב ביתה. אולי משהו יקרה. מוחמד שקר. מעלה כדור שיגיע ישירות למתן זמן. הצד האחרון של הפועל כפר סבא כאן היה באפריל 2010, שתי הקבוצות שיחקו אז בליגה הלאומית. פועל קריית שמונה ניצחה 3-0 באותו מפגש. באותה עונה היא עלתה ליגה מהמקום הראשון בטבלה, והפועל כפר סבא רביד גזל עוד לא חלם להיות כאן כמאמן. סיימה את העונה הסדירה, ראתה את הפועל אשקלון חולפת על פניה בפלייאוף העליון והפסידה במבחנים מקום בליגה הבכירה להפועל רמת גן. מורגן, יש תנועה של הרבה מאוד שחקנים אל המים בהתקפה הזו. בראון, הופמייסטר היה פנוי, אלו ברחוק, זה הולך אליו. עכשיו שקר עושה את התנועה ומקבל את הכדור הזה. טריקו גטאון ינסה לסגור, הכדור הזה עדיין לא יצא. מאבק טוב, שקר, לוסיו משתחרר, לוסיו משאיר כדור טוב! זו הייתה הזדמנות נהדרת לסמואל בראון. זה הדבר שקריית שמונה צריכה לעשות יותר, לצרף שחקנים, כעת הלך לעשות את הדאבל פס עם שקר, דאבל פס עם קצות האצבעות, ממש בשנייה האחרונה שניהם מגיעים לכדור, לוסיו רואה את ההצטרפות מאחוריו של בראון, עוזב יפה, אבל בראון עם כמה החטאות גדולות השנה, הוא מגיע למצבים האלה טוב, זה פעם שלישית או רביעית השנה שהוא יורה מטווחים טובים, רע. הוא לא מוצא את המסגרת, ושחקן שמצטרף חייב למצוא את המסגרת מהטווחים האלה. בוא נבדוק מה קורה לספסל של הפועל כפר סבא, יגאל, כבר התרחשויות? כן, חילוף ראשון מוקדם, טל מחלוף עלה לשחק כשהוא לא קשיר במעט האחוזים. כבר בדקה החמישית הוא מודיע לרביד גזל, תכין חילוף, אני לא יכול להמשיך. מי שיכנס במקומו, שחקן מאוד מעניין, סביצר הישראלי שדיברנו עליו קודם לכן, יוני סטויאנוב, קשר, שהגיע השנה, זו הופעת בכורה שלו בליגה טל, שחקן שישחק בשנה שעברה בקבוצת הנוער של הפועל הרצליה, 10 שערים היו לו, אסטויאנוב ייכנס לקישור, ג'ורג' פוצ'יבה ירד למרכז ההגנה, תום שלח קיבל את סרט הקפטן, עוד אילתור של רביד גזל במשחק הזה. תודה. הנה, מה התחלנו להשוות שחקנים, אתה יודע, לגדולים מאיתנו. אז זה לא מרסל זאביצר, זה יוני סטויאנוב, שפוע ללוק, יוני סטויאנוב נכנס. שמע, לטעמי, אומרי, חילוף שערורייתי, בגלל העובדה שימחנו לא קשיר ב-100%, למה לפתוח? צריך להרגיש את זה בחימום, שחקן שלוקח אחריות חייב לעשות חימום כאילו זה משחק. ספרינטים אמיתיים, ביתות, כדי שלא יתחיל משחק ואחרי 6-7 דקות יצא מהמשחק. לדעתי זה קרה גם מהלחץ שדנינו לא יכול לשחק היום, אז כפר סבא היו כל כך לחוצים שאולי הם שיגרו למחלוף, אתה חייב, אתה חייב, אתה חייב, גם זה יכול להיות שקרה, וחבל, זה חוסר אחריות. בכל מקרה פוצ'י וישחק בלם עכשיו, וסביצר, לא רק שהוא סביצר, סטויאנוב, סביצר, לא, למה אני גומר? כי הוא גם משחק על אותו תפקיד שלו, קשר אמצע, שיצריך לנהל את האמצע ביחד עם רז כהן. יהיה פה הרבה עבודה, היינו, יוני יואן סטויאנוב, אגב גם מחזיק בדרכון בולגרי, הגיע מהפועל הרצליה בליגה א', בכורה בליגת הבורסה לניירות ערך. סטויאנוב בנגיעה הראשונה, הכדור הזה עד לג'וגס ברקוש. מורגן, לחץ טוב של הפועל כפר סבא, אנסה משאיר כדור. תראו את המהירות של סגיד רור, זה מה שמאפיין את המשחק שלו. מהירות כדור של מייקל לומו. יש שם פגיעה בלוסיו. חטף מג'ורג' פוצ'יבה את הכניסה הזו. פוצ'יבה עם הצהוב. שני צהובים תוך פחות מ-10 דקות. כן, ועכשיו פוצ'יבה צריך להיזהר. כניסה מאוד מאוחרת שלו, דריכה לוסיו צהוב מוצדק. והוא בלם, הוא לא קשר אחורי. אם הוא יעשה עבירות, אתה יודע, הרבה פעמים שאתה עושה עבירות בקישור, אתה יודע שהמשמעות שלהם פחות גדולה מאשר את האחרון לשער. עכשיו כל עבירה שלא מסוכנת, זה צהוב שני, הוא בלם, אחריו אין שחקנים, זה יכול להיות עבירה שמונעת שער, ולכן הוא יצטרך לחלקל את צעדיו, תרתי משמע. במתינות, ובואו רק ניתן נקודת סיום, פוצ'יבה מרבה לבצע עבירות.
הוא לא שחקן חלבי. יש פה פוטנציאל לכרטיס אדום. תזכרו את הדקה העשירית. כדור חופשי שוב מוחמד שקר, התקדם לדעתי בערך 110 סנטימטרים מהבעיטה הקודמת, מבחינת פוזיציה. אוקסיס השאיר הרבה מורשת בעלייה שלו. כן. וזה אני מסכים. אגב, גם בכדורים חופשיים וגם בעבירות. אבל גם בהגבעות של כדורים חופשיים, את זה נראה עם שקר. חוץ מלגנוב את המטר. גם ידע ליבות לו... לא פעם אל הרשת, יוסי אבוקסיס. חמד שק. שורף את הכדור הזה, זלמנוביץ' יוצא גם הפעם, ולוקח משום בעיה. כן, אלה כדורים גבוהים ונוחים לשוער. פעם שנייה ששקר מגביה את אותה הגבעה, שאף אחד לא יכול לגעת בכדור כזה בדרך לשער. גזיטו מנסה להגיע. ארטוש מחוץ... האם הוא היה מחוץ לרחבה? אני לא בטוח שהוא יצא הוא היה מחוץ לרחבה, זה מעניין. עושה רושם שהידיים היו מחוץ לרחבה, יחד עם הכדור. בינתיים... מייקל אומו נשלח, הנה ההזדמנות, מי יגיע? אולי עכשיו סוכונה יסדר שם הזדמנות, וסגיד רור לא יקבל את הכדור הזה, בראון מחלץ אותו חוץ להפועל כפר סבא. בואו נראה שוב את, תראו את זיוקס ברטקוס, בתוך הרחבה, בתוך הרחבה, שחרר את הכדור כמו גדול על הקו. שגיאתיה, מורה, עד הסוג. הפועל קריית שמונה, הזכרתי את ארבעת הניצחונות הרצופים במסגרת הליגה של הפועל כפר סבא. קריית שמונה ניצחה כאן את הפועל כפר סבא, אבל זה היה בגביע הטוטו באוגוסט 2019. זה לא מה שמחפש קובי רפואה. הופמייסטר. אלוהים כדור חוץ. החלום הגדול של איזי שרצקי בתחילת העונה היה לראות את הקבוצה שלו בפלייאוף העליון. והיא הייתה בראש הטבלה, אבל ההיחלשות במחזורים האחרונים, שישה משחקים ללא ניצחון, חמישה הפסדים רצופים, הרחיקו מאוד את הפועל קריית שמונה מהפוזיציה ההיא, וצריך לזכור, כל חמש העונות האחרונות היא בילתה בפלייאוף התחתון. מייקל וסגיד רור החליפו אגפים, עכשיו רואים סגיד רור בשמאל, רודף אחרי דורלו. זאת תהיה קרן להפועל קריית שמונה. טבע הדברים, אגף ימין של קריית שמונה יותר פעיל, כי שם גם שקר וגם דור אלו עם שחקנים שאוהבים ללכת לעומק, אוהבים להגביה, ניסים לעשות דריבל. בצד שמאל יש רק את אנסה, שמורגן יותר זהיר, מגן פחות התקפי, אז אנחנו רואים שרוב ההתקפות של קריית שמונה מגיעות מצד ימין. חמד שקר. יואב הופמייסטר מחוץ לרחבה. הנה ההגבעה הזו, זלמנוביץ' יוצא לו טוב, 1-0! הפועל קריית שמונה חוגגת את השער של הקפטן עידן נחמיאס. 13 דקות, הבצורת של קריית שמונה מסתיימת, והיא עולה ליתרון בעקבות יציאה לא טובה של מתן זלמנוביץ'. פעם ראשונה ששקר מגביה טוב, כדור ששחקן קריית שמונה יכול להגיע אליו בגובה, זלמנוביץ' טועה, לא עומד את הכדור נכון. ועם התנועת שקט הזאת הקבוצתית שמעניין למי היא מופנית, הבלם, הקפטן, נחמיאס, עושה פה את ה-1-0. זלמנוביץ' קורא מאוד מאוחר את היציאה הזאת, ונחמיאס בקלות שהוא לא מאמין כמה זה קל, עושה את ה-1-0. עידן נחמיאס קובע 1-0 להפועל קריית שמונה. הם כל כך רצו את השער הזה. ועכשיו פוצ'יבה על הרצפה טוען לעבירה של לוסיו במהלך הקרם. טוב, זה יכול להיבדק, אתה יודע. שים לב ללוסיו ופוצ'יבה. יש שם שתי ידיים של לוסיו על פוצ'יבה. אני ראיתי פוטנציאל למרפק של... בוא נראה, אפילו עשינו יד ללוסיו. שים לב גם ללוסיו, שתופס שם. לוסיו מוריד שם פוצ'יבה. השניים שיתפו פעולה יחד בחדר, מכירים מצוין אחד את השני. טוב, האירוע הזה מסתיים כתקרית דיפלומטית בלבד. ראינו את היציאה הרעה של מתן זלמנוביץ', 314 דקות ללא שער. והנה, הפועל קריית שמונה מחסלת את הבצורת הזו ועולה כאן ליתרון מול הפועל כפר סבא. ואתה יודע מה? אני חושב שיש שם פוטנציאל לעבירה של לוסיו, אבל... של לוסיו, נכון. אבל
קירת שמונה, נראה לי שהשופטים באו היום ואמרו לא נעשה פה עוד סקנדל נגד קירת שמונה. זה נראה כמו עבירה של לוסי. ננסה לבדוק את זה בהמשך. דרך אגב, זה שער רביעי שכפר סבא סופג את השנה בקרנות, וזה בעיה, ספגה לא מעט שערים בכלל, אבל ארבעה מקרנות בשלב כזה של העונה, זה הכנה לא טובה למצבים נייחים. והקפטן שכובש שם, הקפטן נחמיאס שכובש את השער הזה, הוא עוד שחקן מלא רבים שכבשו העונה בהפועל קריית שמונה, נזכיר, לוסיו כבש, אנסה כבש, גיא בן לולו כבש, והנה, עידן נחמיאס מצטרף לחבורה הזו וכובש את שער הבכורה שלו בעונת 2020. ברטקוש. כל כפר סבא צריך לזכור, שמרה על רשת נקייה במשחק אחד בלבד העונה. הנה אנסה, משחרר את הכדור הזה יפה מאוד, שקר מכניס אותו, אבל יש שם את התנדה, עוד כדור שמטייל באזור הרחבה, וזאת שריקה, וזה יהיה כדור חופשי של הפועל כפר סבא. בואו נראה את זה שוב, עמרי. שימו לב ללוסיו. זה, רואים פה קצת מאוחר את, את הדבר הזה. את הורדת הזקיף של לוסיו. אנחנו רואים פה את המאבק של פוצ'יבה ולוסיו. אני חושב שפוצ'יבה גם עשה פה קצת תיאטרון. בכל מקרה, אנחנו נלך עם השופט ומכיוון... רגע, מה זו השריקה הזו? פנדל? פנדל, בזכות הפועל כפר סבא וכרטיס צהוב לעידן נחמיאס. שריקה לעבירה, קפטן שכבש רק לפני שלוש דקות, עובר כאן עבירה בתוך הרחבה, ובואו נראה אותה שוב, הסולין לא היה קרוב, תראו איפה הסולין נמצא, והוא שורק לכדור עונשין ב-11 מטרים, הנה הרמת הרגל, זו החלקה לדעתי. אנחנו צריכים לראות את זה מאוד זווית, קשה לראות בזווית הזו. מייקל אורו לדעתי פשוט מחליק, הוא לא, אין כאן עבירה. קודם כל זה בחוץ. לדעתי, קודם כל, זה יכול להיות שזה בחוץ בכלל. זה ייבדק, זה בוודאות ייבדק אצל שופט המסך איתן לייבה. אני גם לא בטוח שיש, אולי יש נגיעה. שוב, נחמיאס מסתיר לנו, אנחנו לא יודעים אם הוא נוגע רגל ברגל, אבל לא בטוח שזה בתוך הרחבה, צריך לבדוק את זה. כן, נראה אם תהיה כאן התערבות. קודם כל, צריכה להיות כאן התערבות. את הדבר הזה צריך לבדוק. עושה רושם שמייקל אומו החליק ולא הייתה עליו עבירה. נדמה לי שזה היה קיזיטו, ושוב אנחנו רואים... קיזיטו. אנחנו רואים את סוכונה וקיזיטו שניים על שניים על הבלמים, ב-4-4-2 הזה, סוכונה וקיזיטו זה סכנה לשני הבלמים, דיברנו על זה בהתחלה, אבל אני... בוא נראה את זה כאן. צריך לבדוק. שוב, תראו את קיזיטו, זה מחוץ לרחבה, וקיזיטו מחליק. קודם כל אני חושב שצריך להיות על סף הרחבה, גם אם יש נגיעה. אני לא רואה עבירה על קיזיטו. האם שופטי המסך, עומרי, האם שופטי המסך יכולים לנחש האם הייתה שם נגיעה רגל ברגל? קשה מאוד לראות מהזווית הזו. הם לא יכולים להתערב. ברור שלא. השאלה, הם צריכים לקבל החלטה אם זה בחוץ או בפנים. את זה הם יכולים לקבל החלטה. אני רואה שזה עדיין נעשה בבדיקה. דיברו על המהירות בבדיקת שופט המסך. בינתיים זה לוקח זמן. ואני רואה שבכל מקרה, קיזיטו כבר נערך לבעוט את הבעיטה הזו, כדור עונשין מ-11 מטרים להפועל כפר סבא. האם אוהד אסולין ייגש לבדוק את זה בעצמו? עדיין בבדיקה... אף ריפלי שאנחנו קיבלנו אי אפשר לראות אם יש נגיעה או לא. ולכן על זה, אם זה מה שיש גם לשופטים, הם לא יכולים לקרוא לו. הדבר היחיד שהם יכולים לקרוא לו זה האם זה היה בפנים או בחוץ. נזכיר שוב, בואו נראה את זה מכאן. קשה מאוד לראות האם הייתה עבירה. אנחנו רואים את קיזיטו מחליק. אין בכלל ספק. קיזיטו פשוט החליק. אבל אתה החליק. לא יכול לקבוע את זה, כי אתה לא רואה האם הרגל של נחמיאס פוגעת בקיזיטו. אז אני מחבר את שני הנתונים האלו. נתון אחד, קיזיטו מחליק. שני, אין נגיעה בוודאות. אבל וצריך אתה... לבדוק האם זה נעשה בתוך הרחבה או מחוץ לרחבה. ואני רואה שאוהד אסולין... במקום, אני לא מבין למה הוא לא ניגש לבדוק בעצמו. והסיפור הזה עורך כבר שלוש דקות לדעתי. האם המהלך הזה שווה בדיקה? שלחו את המילה ואת תשובתכם לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, אולי תזכו לשובר. ביטוח רכב.
כלל ור, עם יישומון ומצלמה לתיעוד התאונה. ביטוח שמבין מה חשוב למבוטח. אוהד אסולין עדיין מחכה, הוא בתקשורת עם עידן לייבה, שנמצא בעמדת שופט המסך, והוא ניגש לבדוק. תחשוב מה עובר לו בראש, עזוב רגע. תחשוב עליו כשופט, עם כל העליהום הזה שהיה כל השבוע. וכל התיאורים, כל התיאורים. וואו, מה עובר עליו עכשיו? ששופטי ור מכשילים שופטים ראשיים בכוונה, אני לא מקנה באוהד אסולין ובמה שעובר עליו. והוא צריך לקבל החלטה, ואני חושב שההחלטה האמיצה שצריכה להתקבל, האם זה נעשה בתוך או מחוץ לרחבה. זה רגע הנגיעה כביכול, שגם קשה לנו לראות. מחוץ לרחבה, אומרי. יכול להיות שהוא נוגע ונותן מכה לקיזיטו רגל ברגל ואת זה הוא ראה. לדעתי, העבירה צריכה להישרק בחוץ. ויותר מזה, אמרת יכול להיות, אנחנו לא יכולים לקבוע באופן ודאי, ואם אנחנו לא יכולים לקבוע, גם אוהד אסולין לא יכול לקבוע מהזווית הזאת. וראינו את שתי הזוויות שמאפשרות לראות את המהלך הזה. זה לא צריך להיות כדור עונשין מ-11 מטרים. זה בחוץ, לדעתי זה בחוץ. רגע הנגיעה, שניהם בחוץ. הנה, זה רגע הנגיעה, שניהם בחוץ. זה פאול, לגיטימי לשרוק עבירה, כי הוא ראה את זה הכי מקרוב, אנחנו לא יכולים להחליט, אבל זה חייב להיות בחוץ. טוב, הלחץ פה נמשך. שמע, אנחנו באזור 5 דקות של בדיקה של העניין הזה. אני לא מקנה בו עכשיו, אבל ההחלטה היא נכונה, היא קודם כל שזה בחוץ. והנה שוב הבדיקה, פעם אחר פעם, אני חושב שאוהד אסולין צריך לקבל את ההחלטה, הוא מוריד דופק, והוא צריך לקבל אותה. העבירה הזו נראית מחוץ לרחבה, ואתה יודע מה, אם יש ספק, אז אין ספק, פשוט לא קבל החלטה. מה אומרים המאמנים, יגאל? דוד גזל אומר, השופט טועה אם יש ור או אין ור, אז עדיף ור שלא יהיה ור. מה זה משנף עוד שלא יצרו את המשחק כל הזמן. אני לא מקנה באוהד אסולין, הוא עומד כרגע מתחת לספסל של... כן, הנה. הפנדל הזה מבוטל ועושה רושם שזו החלטה הנכונה שאוהד אסולין היה צריך לקבל. אי אפשר לקבוע בוודאות שזה בוצע בתוך הרחבה, ולא לקבוע בוודאות שהייתה עבירה. אבל לגבי העבירה... לא יכולים גם לקרוא לו, כי הוא ראה מהזווית שלו יותר טוב מהמצלמות. אי אפשר לקרוא לו על משהו שלא רואים במצלמות טוב. אפשר לקרוא לו האם זה נעשה מחוץ או בתוך הרחבה. כנראה שהוא ראה, קראו לו להגיד לו שזה מחוץ לרחבה, ואז הוא החליט גם שלא הייתה עבירה. מעבר לזה שזה מחוץ לרחבה. איך היו פותרים את זה בקלות? אם השופטים היו משתפים אותנו בהחלטה שלהם, כדי לדעת מה הוא בודק, האם נעשתה עבירה, או האם היא בוצעה בפנים או מחוץ לרחבה. זה הסיפור. וזו ההחלטה, ואגב, בוא נזכיר, בוזבזו כמעט 6 דקות בגין ההחלטה הזו, אבל טוב שהתקבלה החלטה נכונה. אתה יודע מה? אם היה משרק בסוף פנדל, אז זה היה בזבוז של 6 דקות, היינו אומרים, וגם 6 דקות וגם קיבלו החלטה לא נכונה. עדיין, לטעמי זה לקח זמן מעבר למידה המקובלת, יש שבסופו של דבר טוב שהתקבלה ההחלטה הנכונה, אבל זה היה צריך לקחת פחות זמן, והיה אפשר לקבל את ההחלטה בפחות זמן. אין ספק שהלחץ של הימים האחרונים, מאז השגיאה החמורה בהפסד של הפועל קריית שמונה למכבי תל אביב ביום חמישי, אין ספק שהלחץ הזה לא הוסיף שקט ורוגע לשופט הראשי אוהד אסולין, והשופט הראשי הוא זה שצריך לקבל את ההחלטה. עכשיו זאת הפועל קריית שמונה, יואב הופמייסטר, מאבד את הכדור הזה, לחץ טוב עליו של המחליף סטויאנוב, בורא לו, נותן את הכדור הזה הביתה לברקוש. אתה יודע מה מוזר לי? איך הוא קיבל החלטה שלא הייתה עבירה אחרי שהוא ראה עבירה? אין לו שום מצלמה מוכיחה שמוכיחה שלא הייתה. אבל אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים. ולכן דווקא... אומרי, אנחנו לא יודעים איזו החלטה הוא קיבל. הוא החליט שהייתה עבירה. הוא החליט שהייתה עבירה, רן. לא, אבל אולי ההחלטה בעזרת שופט המסך הייתה שהיא בוצעה מחוץ לרחבה. אבל ראינו את זה 13 פעמים, לא 3 פעמים. באף הילוך לא רואים בוודאות. רגע, זו יכולה להיות ההזדמנות עכשיו של קהת. נותן לשקר, לוסיו מחכה בתוך הרחבה, ריקו גטאון סוגר, והפועל כפר סבא עושה רושם נחלצת מההתקפה הזו. זה עדיין לא נגמר מבחינתה של קריית שמונה. עשרים וחמש דקות כאן בקריית שמונה, 1-0, דקה מאז הדקה ה-13, עידן נחמיאס. הקפטן של הפועל קריית שמונה, זה שכבש את שער היתרון, לדעתי הצהוב שלו בוטל. נכון. אתה יודע דרך אגב, שאם הוא היה משאיר את העבירה, זה יכול להפוך לאדום. מיד הזדמנות ודאית.
נכון, ולכן אני שואל, על סמך מה הוא ביטל את העבירה? כשלא רואים בבירור, הוא צריך להישאר עם ההחלטה המקורית. הייתה עבירה רק בחוץ. רק על זה. זה מה שאני לא מבין. אז זו כנראה הסיבה לביטול העבירה. כדור לא טוב של סטויאנוב. קחו הזדמנות, בחרו אתם את השחקן החם, למרות שכאן הערב קר. הזדמנות לזכות בשובר, מתנה. טדי רנסנס, המיני מרכזי אינוורטר השקט והחסכוני בישראל. יאללה, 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 שתי דקות אפשר להשוות. עד בוובי, בשתי דקות, תשבו עד 9 הצעות לביטוח הרכב. יא, וובי. כשההבדל בין הפסד לניצחון תלוי בקבלת החלטות. לנובו פינקפד, ההחלטה של המנכ"לים והמנכ"ליות. פטישון, לך להנטר. הנטר, אל תהיה ילד. לוסיו כבר הולך ימינה, והכדור הזה אליו, אנסה, מחכה לכדור רוחב, גם כהאט עורב שם, שוב טריקו גטאון מסתדר עם לוסיו. תשמע, אנחנו בסופו של דבר נקבל את ההסבר המדויק מהשופטים, לטעמי בסופו של דבר, כנראה שהוחלט שלא הייתה עבירה, כי אם הייתה עבירה... על מה הוא ביטל? לא, אי אפשר להוכיח בשום זווית על מה... כשאתה לא יכול להוכיח בשום זווית אם הייתה או לא הייתה עבירה, אתה צריך להישאר עם ההחלטה המקורית שלך. מה שאתה צריך להוכיח לו זה האם בפנים או בחוץ. אז תוסיף לעניין הזה גם את המרחק שבו היה אוהד הסולים בזמן השריקה. אבל זה לא משנה, אין לו שום הוכחה שלא הייתה אחרי שהוא שרק. אז לכן הוא יכול לבטל את ההחלטה. יכול לבטל את ההחלטה. לא, לא הייתה עבירה. לא, אבל הוא לקח את ההחלטה מהזווית שלו. מעלה את זה, שקר שם את הראש, אולי עכשיו מורגן החוץ. חמש וחצי דקות לערך ההחלטה. אז לוקח עד דיון יותר. כן. סימן שקשה לקבל את ההחלטות. לא, אני מסכים עם ההחלטה שזה היה בחוץ, אני לא מסכים עם זה שהיה לו הוכחה בעבר לשנות פסיקה, האם זה פאול או לא. בוא נסכם את הדיון בזה שכבר יש ארבעה פרמטרים שאפשר לשרוק עליהם. היה או לא היה כדור עונשין ב-11 מטרים, זה אחד מהם. החליטו שלא היה כדור עונשין ב-11 מטרים. לדעתי אי אפשר היה לקבוע שהייתה עבירה. אבל הוא כבר שרק שהייתה עבירה, ולכן הוא לא יכול לבטל את זה, כי אין לו משהו מוחלט הפוך. אתה מקבל החלטה הפוכה רק אם מוכחים לך. לטעמי אי אפשר לקבל החלטה שהייתה עבירה. אבל הוא כבר קבע שיש עבירה רק. אם הוא קבע שיש עבירה ואין לך הוכחה אחרת, הוא צריך לעשות את העבירה מחוץ ל-16, כמו שהראו לו בעבר. ואם זו עבירה מחוץ ל-16, הוא משנה פסיקה על העבירה שהוא כבר פסק בלי שום הוכחה. אז זה גם אדום. לא, ההוכחה היא אחת. אי אפשר להוכיח שהייתה עבירה. אבל הוא כבר שרק. גם אי אפשר להוכיח שלא הייתה עבירה. הנה הקבעה, לתוך הרחבה, פעם זלמנוביץ' לוקח. לדעתי יש פה חצי החלטה נכונה וחצי החלטה שהוא לא יכול היה לקבל בשום דרך שהיא. מתי הוועדה המקצועית? זה לא משנה, הוועדה המקצועית תקסטח גם ככה כנראה. אני לא בטוח. בפעם האחרונה הם הוציאו את ההודעה שלהם כבר ביום שישי להודות שהייתה טעות ביום חמישי בהפסד של הפועל קריית שמונה. אז סימן שהם לקחו את זה ברצינות ולא חיכו ליום רביעי. טוב, זה מאחורינו, זה שייך כבר להיסטוריה עובדתית. הפועל קריית שמונה מובילה מאז הדקה 13-1-0, עידן נחמיאס הקפטן מבישול של מוחמד שקר, כובש את שער הבכורה שלו העונה, 29 דקות, כאן בקריית שמונה. הכדור הזה עולה בחיבורו של יוג'ין אנסה ומגיע לג'ורג' פוצ'יבה שהחליף את טל מחלוף הפצוע שפתח והוחלף אחרי זמן קצר. ואתם מוזמנים לבחור את השחקן החם במשחק הזה של פרוט הרגלה חם ואת בחירתכם, אולי תזכו בשובר מטלנט. פעילים ניהול תיקי השקעות. בזמן שבתי השקעות משקיעים במוצרים שלהם, פעילים משקיעים במה שנכון לכם. ויש עוד אירוע ספורט שמתקרב אלינו. איך נראה? רק בטלוויזיה של LG. 14-4 תקו שוויון. עכשיו בטלפון, סמסונג גלקסי אפי עם הנחת טריידים של עד 2,000 שקלים. אהבתי. טלפון. טורנדו מיני מרכזי. מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו. עכשיו, הכל מושלם. לאנסה, האם הוא ידע לנצל את המהירות שלו? יש שם שריקה לנגיעתיה. אנסה אומר, מה הוא אומר? נשבע לך לא נגעתי? בעברית אפילו. סטויאנוב,
לשחקן המחליף של הפועל כפר סבא. שיבה רבע שעה בסיומה של המחצית הראשונה, שני שערים בשבעה מחזורים, זה היה יבול של הפועל קריית שמונה, אבל הפועל כפר סבא גם היא רוצה שער, ורביד גזל מחכה לשער השוויון. בינתיים הפועל קריית שמונה הרבה יותר מסוכנת ויעילה מהפועל כפר סבא. השער הזה, תשמע, השער הזה שחרר לה הרבה מאוד לחץ, הבקיע שער אחד בשישה משחקים, זה שחרר המון המון לחץ, וכפר סבא היא זאת שלחוצה, עד שכפר סבא מתחת לקו האדום. מקום 13, תקועה שם עמוק, הכדור הזה לא יצא, הנה הביתה, אם הייתה נגיעת יד, ושחקני הפועל קריית שמונה רוצים נגיעת יד. אסולין לדעתי מסמן על הכתף, בואו נראה את זה שוב, הביתה כאן, הכדור פוגע בכתף של סודיק התנדה. יכול להיות סימון, בכתף של התנדה. כן, יש כאן נגיעה בכתף, בכל מקרה מרחק מאוד מאוד קצר, שהתנדה גם לא יודע אם היה יכול להגיב. עוד נתון אחד חשוב, עוברי, הפועל כפר סבא מ-12 משחקים, תהיה כאן עבירה, פוצ'יבה, או סודיק התנדה שיקבל צהוב, התנדה. פוצ'יבה ברח משם מהר, ראית שלא יקבל את הצהוב השני. אני חושב שבאמת התנדה עשה את העבירה. התנדה הוא זה שעשה את העבירה. סוף סוף מהלך לעומק טוב של אנצה, וכפר סבא מאוד מבולבלת. מאוד מבולבלת. סבא לא כבשה עונה בשישה מ-12 המשחקים שלה בליגה עד כה, וזה אומר הכל. תנחמי הפעם לאסולין שקיבל החלטה נכונה. בהחלט. אני דרך אגב עדיין לא מסכים להחלטה שהוא לקח פה לגבי המקרה עם נחמיאס, ממש לא מסכים עם זה, אני חושב שזה לא נכון, אבל נדבר על זה בהמשך. אוקיי, סגרנו את הפינה הזאת, אורידן מכין את עצמו לקראת הכדור החופשי הזה. יכול לבעוט משם ברגל ימין אל הפינה הקרובה. ארבעה בחומה של מתן זלמנוביץ'. סיים כרגע לשפצר את המיקום שלהם. השעון על 33 דקות. האם הפועל קריית שמונה בדרך ל-2-0? הכדור הזה תוך חומה. דן מגביה, עושה את זה טוב. יש הרבה שחקנים בלבן בהתקפה הזו, כולל דור אלו. כעת. הנה כעת, עם עוד כדור אחד אל תוך הרחבה, זלמנוביץ' יוצא טוב. אין מי שעושה סדר במשחק ההתקפה של הפועל כפר סבא. סולין מורה על כדור חוץ של הפועל קריית שמונה. סטיאנוב. מייסטר, מצוינת של פוצ'יבה בסגירה עם סטויאנוב, מגלה הרבה ביטחון עצמי הבחור, מאוד נייד, מאוד נמרץ. יש שם שריקה לעבירה. שקר. לא ממהר שם לוסיו. מרכז המגרש, הפועל כפר סבא עכשיו הרבה יותר אגרסיבית. גם סוכונה מגיע ונותן את התרומה ההגנתית שלו. ויש שם ענפת דגל לנבדל. הכדור הזה יהיה כדור של הפועל כפר סבא. טוב, מוחמד שקר היום אחד הבולטים במשחק ההתקפה של הפועל קריית שמונה.
הוא עבר הרבה מאוד במשחק הזה. חמישה איומים של קריית שמונה מול אחד של כפר סבא. אני חושב שזה בעיקר בגלל השער. השער מאוד מאוד שחרר את קריית שמונה, ומאוד מאוד הלחיץ את הפועל כפר סבא שלא מוצאת את עצמה. שלא שם חטף את החוותה. ולצר את הקפטן כשטל מחלוף. בבלה מוחלף. אז המפעילה לא מוצלח את הקפטן שלה. זיו מורגן. הוא יפה סבא בשמירות אישיות. המסגי דרור מגיע לעזור. זה אוף פרשיבה. אוף מייסטר. כדור של לוסיו. של יוג'ין אנסה. רומו. עכשיו מתחיל את הריצה שלו ועובר עבירה על דורלו. דורלו עשה עבודה הגנתית מצוינת במקרה הזה, כי מייקל הומו יותר מהיר ממנו, והוא פשוט שם את הגוף ומנע ממנו להגיע לפניו. עבודת גוף חכמה מאוד של אלו, שאם הוא היה הולך איתו ספרינט, היה יכול להפסיד לו במאוץ. הנה, צהוב לרביד גזל. סמואל בראון, יגיע אנסה? לא היום, אולי מחר. צ'אנס לבחור את השחקן החם, שלחו את המילה החם ואת השחקן, ואולי תזכו בשובר מתנת. טדי רנסנס, המיני מרכזי אינוורטר השקט והחסכוני בישראל. דצמבר מטורף ב-AAG, שלושה חודשים מתנה בביטוח המקיף וגם בביטוח החובה. 3, 2, 1, happy fun year. קאנטרימן, פלאגין הייבריד, ימי השקה מיוחדים עד סוף דצמבר. רגע, היתרון הזה נותן ביטחון להפועל קריית שמונה, אבל הקבוצה הזו הפסידה את שני משחקי הבית האחרונים שלה. ספגה. ארבעה שערים ולא כבשה בשני ההפסדים. אולי זה הנתון היחיד שעוד יכול לתת תקווה. קריית שמונה עם שלושה קשרים באמצע, אופמייסטר, בראון וקיאט, מול שניים מלבד, רז כהן וסטויאנוב, שניים של כפר סבא. קשים להניע את הכדור בצפיפות הזאת, ולכן צריכה להעביר מהר את הכדורים על שני החלוצים שלה, שמשחקים על שני בלמים, או למייקל הומו לאחד על אחד, מהר לעשות את הדברים האלה, כי אחרת היא נתקעת. רק פעם אחת הערב הם הגיעו למצב מסוכן עם קיזיטו וסוכונה, זה היה בתחילת המשחק, בעשר הדקות הראשונות, אבל מאז את סוכונה אנחנו לא מרגישים. קיזיטו בולט, סוכונה די נעלם. שוב, אתה רואה את הלחץ הזה, שני הקשרים של כפר סבא צריכים להחזיר את הכדור כל הזמן אחורה. הנה, עוד איבוד כדור של הפועל כפר סבא. שקר, זו יכולה להיות ההזדמנות, כדור טוב לאנסה, אולי אנסה יבקיע, תום שלח מונע, עוד כדור טוב. אתה יכול להסביר לי למה אנסה לא מוצר פס בשמאל לקיאט? מה, אין רגל שמאל בכדורגל? היה שם נבדל של אנסה, שקר במחצית מצוינת, אבל אנסה לא ידע שהוא בנבדל כשהוא חתך לרגל ימין. פה יש נבדל, כן, נבדל ברור, אבל תסתכל פה, תן פס עם שמאל לקיאט מול שערק. לחזור בכוח לימין, מה שמאל לא נחשבת בכדורגל? צריך להודות שקיאט ביקש יפה. מה מצב הטמפרטורות על קר הדשא, יגאל, מבחינת העצבים על הספסל? אצל רביד גזל הם גבוהים מאוד, ראינו קודם לכן שהוא מקבל את הכרטיס הצהוב מועד אסולין, עכשיו הוא מוציא את התסכול על השוער שלו בעקבות איבוד הכדור, אומר לו עוד שער אתה רוצה עליך, עוד שער, ואז אתה תירגע, כמובן זכר לטעות בגול הראשון של השוער. כן, טעות שקרתה בדקה ה-13, תודה יגאל. לא חושב שזה... לא, זו לא גישה נכונה. לא חושב שעכשיו זה זלמנוביץ', זה מה שהוא בדיוק צריך לשמוע בזמן אמת.
קנסה. הנה הצהוב השני של פוצ'י ויכול להגיד. וזו ההזדמנות עכשיו של מוחמד שקר. לוסיו איתו, גם אנסה. תראו מה עושה שקר! שקר! במקום ניבות מנסה למסור. הוא צריך למסור לשלושה אנשים אחרים, לא ללוסיו. הוא פנה את זה כל כך יפה, ושקר יכול היה להוריד את הפועל קריית שמונה ביתרון 2-0 להפסקה. היו שלושה שחקני קריית שמונה, ותום שלח לקח את לוסיו. שניים אחרים לבד לגמרי. שקר פשוט. הוא היה צריך לבעוט, לא מבין למה הוא, אתה יודע, חיפש מסירה. סגי דרור בועט את הכדור הזה לחוץ. זו ההזדמנות הטובה של הפועל כפר סבא. הרבה מאוד זמן עבר מאז ההזדמנות הקודמת. הנה סגי דרור, הכנה. והכדור הזה... יכול להיות פה צהוב שני לפוצ'י ושעכשיו שוכב על הרצפה. אתה יודע, הוא חס עליו. תסתכל, אנסה וגם בראון לבד שם. ולוסו היה, דווקא... אגב, לוסו היה פנוי. זה, תשמע, זה צהוב שני. זה צהוב שני לפוצ'יבה. אני לא בטוח, תשמע, פוצ'יבה עמד. למה? זה מתפרצת. כן, אבל הוא עמד, הוא לא ניסה לפגוע בו, הוא לא ניסה לעצור אותו. אבל זו מתפרצת, הוא עשה עבירה במהלך מתפרצת. אני, אתה יודע, אני חושב שצריך לשרוק מה שרואים, אני הייתי מתחשב בו כי אני לא סגור על עבירה במקרה הזה. זה לא עבירה? זה עבירה ועוד איך עבירה וגם צהוב שני. איך אפשר להגיד שזה לא עבירה? עבירה, אני מסכים איתך. זה צהוב שני. זה צהוב שני. זה צהוב שני. הפעם השתכנעתי. הנה, הנה זה בא. כאן. ונזכיר, ור לא מתעסק לא, בענייני לא, צהובים. לא, לא, לא צריך לקרוא לו. זה כן, הסולים כן, היה צריך לעשות בלי קשר. יכול להיות שהוא יתחשב? מה אתה אומר? שקר, יש נפילה ברחבה, והסולים אומר קום, קום, קום. האם זה הסתיים בכרטיס צהוב? או אם הייתה עבירה על דורלו, שמראה לו איכן דרכו עליו? תשמע, תשמע, תשמע. זה נראה כמו פנדל. תשמע, תשמע, תשמע. אני... מה אני אגיד לך? אני לא שלם עם זה, אני צריך לראות בהילוך החוזר. אתה לא שלם עם הצעות, כי זה נראה כמו עבירה. מה ששקר היום עושה לגטאון... יש פה דריכה, יש פה דריכה עם רגל שמאל על רגל ימין. זה פנדל. יש פה דריכה של גטאון, רגל שמאל על רגל ימין של דורלו. יש דריכה, אלו לא נופל סתם, ראינו את זה. זה צריך להיות פנדל לזכות הפועל קריית שמונה. אגב, למה לא בודקים את זה? האם זה בבדיקה? זה לא בבדיקה? לא נראה, כי אני רואה שאורת הסולין מורה להמשיך במשחק. איך זה לא בבדיקה? רגע, רגע, הוא שורק עכשיו לעבירה, האם הוא יבדוק? אני רואה שיש פה כרטיס צהוב לעמדו סוכונה, אנחנו בדקה 43. טוב, זו העבירה שמובילה לצהוב של עמדו סוכונה. שמע, תמוע בעיניי מה שקרה כאן בפנדל. מתחיל להרגיש שאוהד הסולין עד עד מאבד פה את המשחק הזה. זו עבירה. הוא דרך עליו, על הסרוכים. זו עבירה של טריקו גטאון. רואים את רגל שמאל של טריקו גטאון, והוא פשוט מכשיל את דורלו. תשמע, אני באמת לא רוצה לדבר על השיפוט היום, לא רוצה להגיד שהשיפוט קובע, אבל יש פה החלטות שאני מצטער. או שאין פה החלטות. אי אפשר לקבל אותם. אי אפשר לקבל אותם, אני מצטער. אי אפשר לקבל אותם. זה של ברטקוש. אנסה. וואה. מה עושה אנסה? עוזר לכפר סבא קצת. כן. זה אולי טקו לפני המחצית. תשמע, אבל גם המצב הקודם הגיע מצד ימין. מה ששקר עושה היום לגטאון באגף... שחק מצוין של שקר. פשוט נהדר. אמרתי לך כבר לפני משהו כמו רבע שעה שהוא הסתיים והבולט אבל הוא גם היה צריך להיות... בהתקפה של קובי רפואה. הוא גם מישל בקרן, אבל הוא צריך לפחות להיות עם עוד גול ובישול מהמצבים שהוא ייצר. מורגן. הופמייסטר. נתן את זה לנחמיאס. כדור עולה טוב לשקר. נחמיאס יודע לנהל נכון את המשחק מאחור.
מייקל אומו, לסוכונה, זיטו מצטרף, גם סטויאנוב. אין שריקה לעבירה. אורידן מוציא את הכדור הזה, מוציא אותו לחוץ. ואתם מקבלים הזדמנות אחרונה, לבחור את השחקן החם במשחק הזה, הזדמנות אחרונה, לזכות בשובר מתנת. חנוכה, חנוכה, אין עמלות כמעט. מבצע דמי חנוכה למצטרפים עכשיו, מיטב דש טרייד. חלס, תנו לאכול. זה הקליון החדשה, עכשיו בישראל. טורנדו סמארט רסקיו, הטורנדו הכי חכם ושקט שיצרנו. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. שש דקות, זאת תוספת הזמן למחצית הראשונה, לפחות בהחלטה הזו הם צודקים, צריך להוסיף שש דקות למחצית הראשונה. כמעט שש דקות, זה פרק הזמן שעבר בבדיקת אותה הפרשת כן היה או לא היה פנדל לזכותה של הפועל כפר סבא, פנדל שבוטל בסופו של דבר, וננסה לנתח את זה שוב במחצית, אומרים. בינתיים, הפועל קריית שמונה, שדקה אחת בתוספת הזמן אוטוטו חולפת לה, מיאס, מורגן, כדור לאנסה. וכדור חוץ של הפועל קריית שמונה. הפועל קריית שמונה פשוט טובה יותר מהפועל כפר סבא. הרבה יותר טובה. לא קצת, הרבה יותר טובה. 2-0 היותר משקר. טובה יותר. לא, אני אומר, זה אפילו לא טובה של 1-0, זה טובה שגם יכול להיות פה 2-0. וזה לא ייראה מפורך. בהשמטה של הפועל קריית שמונה. הופמייסטר, מכניס כדור טוב לשקר. הנה זה עולה. מסתכל, 1-0 לה, והיא הרבה יותר קרובה ל-2-0 מאשר כפר סבא בכלל למצב מול השאר של קריית שמונה. רוגע, עם ההטייה הזו, סגירה טובה של סגיד רור, בראון. מאבקים לא רואים על הכדור, מי זוכה בו? סטויאנוב מחלץ את הכדור הזה. הופ, עבירה עליו. יש עוד זמן במחצית הראשונה. דן נחמיאס בדקה ה-13 כבש את השער היחיד עד כה במשחק הזה. רקעת לוסיו, שקר מצרף את דור אלו. דור אלו פתאום מוצא את עצמו על הדשא. תראו את הופמייסטר מקבל הרבה שטח. הוא, זה מצב מעניין. אנסה, אנסה מבולבל צריך לקרוא לו. הוא מאבד כדורים כמעט בכל מהלך, כל כך מפוזר, כאילו קריית שמונה עם שחקן פחות בהתקפה. מורגן. תראה כמה קריית שמונה מניעה בנחת מול כפר סבא. בן מפריע. מורגן מכניס כדור. פוט שיבה, סמואל בראון. דבר אחד שחסר לסמואל בראון הוא בעד פעם אחת עכשיו, הוא שחקן שלא מחפש כמעט את המסגרת. וזה מינוס. הפועל כפר סבא רוצה את הצ'אנס שלה להשיג את שער השוויון, אבל שוב, הפועל קריית שמונה עם מוחמד שקר. כל אחד אחד על כזה, על גטאון זה מסוכן. בכנף הימנית. כן, ממש. גטאון לא מקבל מספיק עזרה ולא מסתדר איתו. שמע, ההחלטה הייתה להוריד את אמיר בן שמעון אל הספסל, אולי בגלל מה שקרה בשניות האחרונות בבלומפילד. ונראה לי שזה קצת מוזר, לא? לא, זה הפוך אמיר בן שמעון. למה קישרתי ביניהם? אז את מי הם החליפו? גם בכפר סבא עשו הרי שינוי היום בכנפיים. כן, כן, הוא לא יכול לשחק היום הבא, סולומון. אחד החסרים, נכון, אחד החסרים בהפועל כפר סבא. הנה כדור הרוחב, זה לא יגיע ללוסיו, התנדה הנועל. תראה, לוסיו לא מבטר. אז כהן, עבירה על קיזיטו, עשו לנשורת. Yeah.
גם עומר דנינו וגם אביב סולומון, המגן הכמעט קבוע, מוצבים. שלח? כדור טוב עכשיו, סגיד רור, מחזיר לו. כמו שלח לא מדויק. היה ניסיון מעניין של הפועל כפר סבא. אנחנו דקה אחת לסיום התוספת. לסיום מחצית ראשונה, סוערת כאן בקריית שמונה, למרות האווירה הפסטורלית ביחסית הערב הסגרירי. אנחנו באמת גם נשתם ללא קהל בקריית שמונה, אבל יכול להיות שהערב, לאור העובדה שגם חיל הסגר, שילווה אותנו ככל הנראה בחודש הקרוב, שקט כאן, שקט הרבה יותר. מהרגיל. זו ההזדמנות של כפר סבא! זו ההזדמנות של קיזיטו! אחת אחת! אבל הדגל מונף לנבדל. הדגל מונף לנבדל של קיזיטו, שכמעט חגגנו איתו את השער השישי שלו העונה. כמה הוא לא מורגש משחק שלם לפעמים, וכמה הוא מסוכן, וכמה הוא מסוכן. זה יכול להיות רגע מכונן במחצית הזו. איפה קיזיטו? איפה קיזיטו? לא רואים פה? קודם כל יציאה לא טובה של ברטקוס, כן, קודם כן. כל. אבל קיזיטו אולי נראה מכאן, היה או לא היה בנפשר? אי אפשר לראות. זה נראה שכן, אבל אי אפשר לראות באף מצלמה את רגע המסירה. הכוון היה ממוקם טוב, אני יכול לומר לך את זה מכאן. אנחנו לא יכולים לקבל החלטה על סמך המצלמות, בכל מקרה הכוון הניף את הדגל לנבדל, גם עשה את זה בזמן. זה למשל, שאם אין מספיק זוויות צילום, אי אפשר להתערב בהחלטה, אלא אם כן זווית שלא ראינו, אי אפשר להתערב בהחלטת שופט. כן, הם יחדשו משחק, נבדל, אי אפשר לשנות את ההחלטה הזו. נראה שאוהד אסולין סוגר את המחצית הראשונה, 1-0 להפועל קריית שמונה, עידן נחמיאס, הקפטן, הנה הוא כובש בדקה ה-13 מבישול של מוחמד שקר, מחצית סוערת ולא רק בגלל הכדורגל. כן, חד משמעית, קוקו קריית שמונה, השער הזה שחרר אותה, הייתה הרבה יותר טובה ל-2-0 מאשר ככפר סבא ל-1-1. קצת נאיבית, כמו שראינו בלא מעט משחקים, שקר מצוין באגף ימין, אבל לא מצליח לתרגם את זה לבישולים ושערים. מעבר לזה, אני יש לי פה בעיה עם שתי החלטות שיפוט של אסולין, אני חייב להגיד לך. אחת חצי צודקת, ואחת לגמרי בעייתית. כן, אנחנו נצא לך מאוד עוד, נדבר על זה עוד מעט, נתייחס גם למה שהיה כאן במחצית הראשונה. בכל מקרה, הפועל כפר סבא היא הקבוצה המרוצה, קיזיטו פחות מרוצה מעובדה שביטלו לו שער. היו כאן עוד עניינים, כולל החילוף המוקדם של טל מחלוף, ועוד ועוד. תהיו איתנו, מיד חוזרים אחרי ההודעות הבאות. חושבים שאתם יודעים הכל על כדורגל ישראלי? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתמט? למי שמתאמן כמו פרו, מגיע פלוס. חדש, דנונה פרו פלוס, עם מגנזיום ועם קפאין. דנונה. טונוס סטארקיסט, גם טעימה וגם עשירה בחלבון מלא. החיוני לבניית מסת השריר. סטארקיסט. נמס בכוס של כנור. נמס בכוס של כנור, מ-100% רכיבים טבעיים. המורשת היפנית, ברוח חדשה. מיצובישי ASX סטורי במהדורה מיוחדת, באולמות התצוגה. פיצה מעדנור, בסדרה חדשה, עם המון תוספות שגדולים אוהבים. חפשו את האריזה השחורה. תגידי מה קורה? שני בערוץ הספורט, הדרבי הגדול של תל אביב, במשחק המרכזי. ב-10:45, אחרי המשחק עם מודי, בוני וגוטמן. מיד אחר כך חדשות הספורט, ואז אולפן הלילה סוגר ערב גדול. הכל קורה פה, הפועל תל אביב מול מכבי תל אביב. שני, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. 31 בדצמבר בערוץ הספורט. נפרדים משנת 2020 בערב שידורים ענק. מתחילים ב7 עם חדשות הספורט. ב7:30 סיכום שנה 2020. אירוע טלוויזיוני שלא תוכלו לשכוח. ב9 מכבי תל אביב מול הפועל ירושלים בקלאסיקו של הכדורסל הישראלי. ב11 מהדורת סיכום חגיגית של חדשות הספורט. ובחצות בדיוק, וושינגטון וויזארדס ודני אבדיה מול שיקגו בולס פותחים בשבילנו את השנה החדשה הכי טוב שאפשר.
נפרדים משנת 2020 בערב שידורים ענק, חמישי 31 בדצמבר בערוץ הספורט של ישראל. שלישי ביורוליג, מכבי תל אביב מול זנית, שלישי בערוץ הספורט של ישראל. כאן בקריית שמונה לקבוצה המקומית על הפועל כפר סבא שבתוצאה הזו, אבל זו תוצאה ביניים מותרת תקועה מתחת לקו האדום. אני לא יודע אם לוקחים אוויר לנשימה בפועל קריית שמונה עם 45 הדקות הראשונות. אומרי, מה שבטוח היה כאן לא מעט עניין. כן, בוא, זה התחיל מכדורגל, וכדורגל שקריית שמונה עלתה ליתרון בקרן שזלמנוביץ' טעה ביציאה. מוחמד שקר, השחקן הבולט הטוב ביותר על המגרש. ראינו אותו באגף ימין, עושה הרבה בעיות לגטאון, ומוציא כדורים פה, סמואל בראון, היה צריך פשוט להכניס את הפס יותר טוב ולעשות 1-0. מיד אחר כך הגיע הקרן, זלמנוביץ' שלו ביציאה, ונחמיאס משחרר הרבה לחץ בקריית שמונה, אחרי התקופה הרעה שהיא לא כבשה, 1-0. 314 דקות ו-14 דקות ללא שער שדה, או ללא שער בכלל. פוצ'י והתלונן שם לעבירה, אבל ראינו את זה, לגיטימי לא לשרוק לעבירה, כולם מסמנים שקט, מעניין למי. בכל מקרה, אז הגיע הרגע הזה. ואני אגיד לך מה הבעיה שלי עם הדבר הזה. זה נכון, עבר קרה לשופט, להגיד לו זה מחוץ לרחבה. אין פה שום הוכחה אם יש נגיעה ברגל או אין. ואם אין הוכחה, הוא לא יכול לשנות את ההחלטה המקורית שלו שהייתה עבירה. ונזכיר, ההחלטה של השריקה שלו הייתה לעבירה. ולכן זה היה צריך לעבור לשריקה מחוץ לרחבה, ואולי גם אדום לנחמיאס. ופה גם הגיע צהוב שני לפוצ'י, ובמהלך הזה שלא נשרק. ופה שקר או ליוות או למסור לאחד השחקנים דווקא שמצטרפים מאחור, לא ללוסיו, שלחילץ את זה. זו ההזדמנות היחידה לכפר סבא, סגיד רוב עוד מעל המשקוף. והנה הפנדל ששוב לא נשרק לטובת קריית שמונה. הוא קיבל צהוב, אבל אפשר לראות גם בקלוזאפ יש דריכה של גטאון על הרגל של דור אלו. כן, אלה הנתונים הסטטיסטיים, או כל מה שקשור לסטטיקה, או לדברים סטטיסטיים, כבר סיפור אחר לגמרי, כי היו שתי החלטות לכאן. אז זה קצת הסתבכתי עם כל העניין הזה. דבר איתי על מספרים, תוציא אותי מהפלונטר, אומרי. אז כן, בלי סטטים ובלי סטטיק ולדברים סטטיסטיים, אנחנו רואים את מסירות המפתח של קריית שמונה, שאלה מסירות שמייצרות מצבים לגול. איזה פער. העניין הוא שרק אחד היה למסגרת בסופו של דבר, רק מצב אחד הם ניצלו למסגרת ולשאר. וראינו את קריית שמונה בלא מעט משחקים השנה טיפה נאיבית בחלק הקדמי. גם כשהיא יותר טובה היא לא יודעת לתרגם את זה לשערים, והיא צריכה עוד שער שירגיע אותה. כפר סבא חייבת להתעורר, היא לא במשחק. כן, זו הייתה המחצית הראשונה שהייתה, וזו החידה שלנו. כמה שערים הובקעו במפגשים בעונה שעברה בין שתי הקבוצות. שלחו את המילה חידה ואת תשובתכם בפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט. תזכו בשובר מתנה. רק למנויי הפייס, גם הטבות שוות וגם הגרלות ענק בכל שבוע. הלב רעב לאסיה. כשההבדל בין הפסד לניצחון תלוי בקבלת החלטות. לנובו פינקפד, ההחלטה של המנכ"לים והמנכ"ליות. יאללה, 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 שתי דקות אפשר להשוות. עד בוובי, בשתי דקות תשבו עד 9 הצעות לביטוח הרכב. יאה, וובי. וודקה מונדלן, הוודקה הטובה בעולם. תוצאות המחזור ה-13 עם שני משחקים שנערכו אתמול, ניצחון שביעי ברציפות למכבי חיפה. אין שערים נכון לעכשיו במושבה, מפגש בין מכבי פתח תקווה לבני סכנין. יצא לדרך המפגש בין בני יהודה להפועל באר שבע. משחק מעניין שיוסי אבוקסיס פוגש כרגיל את הקבוצה שבה הוא הרשים. מחר הדרבי התל אביבי. אתה יודע, מכבי תל אביב... רגע, תן לראות, הפועל הבקיע גול, תן לי לראות את זה עוד פעם. אתה נצרת את הרגע? אני לא, אני רוצה להאמין שזה נכון. הנה, זה גול וגם מושר, וזה פעם ראשונה השנה שקלינגר משחק עם שלושה שחקנים קדמיים אמיתיים,
גיל יצחק שהצטרף, שחר יש חוזר מפציעה ואלטמן. שחר יש שכבש בעזרה. כן? ואני חושב שגם אחר, אם הוא רוצה להם על מכבי תל אביב, זה נכון לשחק עם שלושתה מקדימה, כי אתה לא יכול רק להתגונן ולהגיב, אתה חייב להרגיש שהיריבה שלך נרתעת ממשחק המעברים, מהמתפרצות שלך, והפועל צריכה לתת את הדבר הזה, את הנוכחות הזאת למכבי תל אביב, שגם היא מגיעה לחוצה, היא ניצחה 1-0 בעזרת עבר, ויהיה מעניין לראות איך ייראה המשחק של פטריק ון לייבן, פעם ראשונה שהוא מכין את הקבוצה לגמרי. לא יום ביום המשחק, אלא פעם ראשונה שהוא עושה את זה לגמרי. כן, וזה מה שיקרה מחר עם השידור הישיר, המשחק המרכזי. עמיחי ואתה תשדרו את המשחק בערב עם כל הצוות שכולל את מודי, בוני וגוטי. כמו ברזילאי, כולם עם שמות פרטיים. אז זה הברזיל של מחר. עכשיו אוריטר עושה לנו סדר במספרים של מכבי חיפה. מה שונה בין העונה שעברה לעונה הזאת בתוך חדשות הספורט? תקעת הסיום ב-2-0. מכבי חיפה מסמנת לעצמה וי, ניצחון שביעי ברציפות. מכבי חיפה דוהרת לתואר אליפות ראשון מזה עשור. אתמול היא חתמה סיבוב ראשון חלומי, עם מספרים מרשימים במיוחד וגם שיאים חדשים. יש לי משהו נחמד מהגששים, ראש שלי. קדימה. שר האוצר יושב במסעדה רומנית, אוכל צ'ורבה. פתאום נכנס שר הפנים. שר הפנים שואל אותו כמה, שר האוצר אומר לו שבע. שר הפנים אומר לו מה שבע, שר האוצר אומר לו מה כמה. ברק בחר במצב רוח מרומם. ככה זה כשהקבוצה שלך משלימה 7 ניצחונות רצופים וכמעט 80% הצלחה מאז פתיחת הליגה, הישג שאפילו בעונת האליפות האחרונה ב-2011 לא נרשם. הצלחת ירוקה, הצלחת מתוקה, והזיקוקים מאירים כאן את השמיים בקריית אליעזר. המוליכה צברה 31 נקודות ב-13 מחזורים, 5 יותר מאשר באליפות האחרונה באותו שלב, ו-2 פחות מהקבוצה ההיסטורית של 1994. השיא אגב, שייך לקבוצה הדורסנית של רוני לוי ב-2005-2006, עם 37 נקודות ב-13 משחקים. I come to each game to give my best, to help the team and to score goals. אחת הסיבות המרכזיות להצלחה הוא הסקורר הלוהט ניקיטה רוקביצה. החלוץ הפקיע עונה כבר 13 שערים, ועם 58 בסך הכל במועדון, הוא נכלל בין 10 הכובשים הגדולים בתולדות מכבי חיפה. It's nice to break records and go in the history, but for me, most important is winning. I love to win and I do everything for the team. That's what pushes me and motivates me. כדור לתוך הרחבה לנגיחה בשער! 1-0 למכבי חיפה! שלומי ארביטמן חוגג! כדי ששמו ייכתב באותיות זהב בדפי ההיסטוריה של הירוקים, רוקביצה יצטרך לשבור את שיא 28 שערים בעונה אחת, ששייך לשלומי ארביטמן ואלון מזרחי. בתוספת הזמן, אליהו! לא! ג'וש כהן עם עדיפת ענק, עדיפת משחק, ואולי עדיפה של עונה. גם ההגנה הירוקה מספקת בשורה. אם בעונת האליפות האחרונה חיפה שמרה על רשת נקייה רק 4 פעמים ב-13 משחקים, העונה הם עשו זאת 6 פעמים, כולן בשבעת המשחקים האחרונים. בשמחתי אנחנו פחות חשופים, פחות חדרים, זה מחלחל לכל הקבוצה וגם נותן ביטחון גם לקישור, גם להגנה. כמובן גם יש לנו שוער שנותן לנו המון יציבות. ב-15 השנים האחרונות, רק 3 פעמים הקבוצה שסיימה את הסיבוב הראשון בפסגה הפסידה את התואר, אחת מהן הייתה מכבי חיפה ב-2010. אז אומנם קיזוז כבר אין, אבל תסמכו על ברק בחר שהפעם הבמות בחוף דדו לא ייבנו מוקדם מדי. חושבים שאתם יודעים הכל על כדורגל ישראלי? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? שני מנועים חשמליים ומרווח פנים עצום. הונדה ג'אז הייבריד. Break the limit. לכל כיף יש גבול. גם בהגרלות צריך לשחק במידה. מפעל הפיס. משחקים באחריות. וודקה 3 קילוס. אולטרה פרימיום וודקה. להשיג ברשת בנה משקאות. חדש מפיצה עד, פיצה לבנה עם רוטף שמנת, מעין מוצרלה ופטריות. 1-750-60-70 פיצה עד. The new mini countryman, plug-in hybrid. ימי השקה מיוחדים עד סוף דצמבר. את השנה הזאת, דני, אבדיה. כולם נזכור. ישראל, אלופת אירופה. את הערב הזה, אף אחד לא ישכח. 31 בדצמבר, ערוץ הספורט של ישראל, נפרד משנת 2020, באירוע טלוויזיוני ענק. מדליה היסטורית
עם מיטב הפרשנים והמגישים שיגלו לכולנו מי הספורטאים, הקבוצות, הסיפורים והרגעים הגדולים של השנה שרק אתם חרתם. תכנסו עכשיו לאתר, הצביעו, השפיעו ותתכוננו לערב שידורים חגיגי ונוצץ שיסגור את 2020 הכי טוב שאפשר. סיכום שנה 2020, 31 בדצמבר, בערוץ הספורט של ישראל. הכל מוכן כאן בקריית שמונה לקראת פתיחתה של המחצית השנייה. כובש השער עידן נחמיאס כבר מוכן כאן עם הצוות שלו. מיד נראה מי יהיו חילופים. יגאל גולדשטיין, יהיו חילופים? לא צפויים חילופים עם פתיחת המחצית השנייה, אבל יש איזושהי הסכמה מצד שתי הנהלות, גם איזי שירצקי וגם משפחת שום, על ביקורת כלפי השיפוט, אבל זה רק המחצית, נחכה עם הביקורות בסיום המשחק. מבחינתה של קריית שמונה, קובי רפואה מאוד לא אוהב את העובדה שהם מצליחים להגיע לרחבה, מצליחים להגיע למצבים ולא מצליחים להכפיל את התוצאה. ממש עם הירידה למחצית ראינו איזשהו ויכוח מילולי, אפשר לקרוא לזה כך, בין רפואה לזיו מורגן. אומר לו, פעם הבאה שאתה מוסר את הכדור אחורנית, אני מוציא אותך, תפסיק להיות נאיבי. עונה לו זיו מורגן, אבל קובי רפואה צועק עליו, אל תענה לי. אביד גזל מאוד לא מרוצה, המחצית של השחקנים שלו, משחקים שם ארבעה שחקני התקפה, אומר, זה בכלל לא מורגש. האמת שבנתון הזה הוא צודק, הפועל כפר סבא באה להיות התקפית, והיא בקושי תוקפת. הכל מוכן אם כן, זיו מורגן מצטרך ללמוד שעם קובי רפואה לא מתווכחים, זה יכול להיות בעייתי. שאתה מתווכח עם קובי רפואה. למה? הוא בחור רגוע. הוא רגוע עד שמקפיצים לתפוס. עד אז הוא רגוע. כן, אבל החלום שלי זה לראות את קובי רפואה מחייך על הספסל. הם חייבים. זה נכון, זה הפרנסה, זה חשוב, זה הכל. אבל בסוף, החיים שלהם יותר חשובים. הבריאות שלהם יותר חשובה. אל תיקח ללב קובי, זה מה שאתה אומר. תיקח ללב במידה הנכונה. אי אפשר לקחת במידה. לא בכדורגל. יש אוהדים שלוקחים ללב יותר מקובי רפואה בקריית שמונה. תחשוב שגם זה קורה. כן, זה חלק מהכדורגל, האמוציות. מחצית שנייה, פועל קריית שמונה. תפתח את המחצית הזו, היא תתקוף ימינה את שערו של מתן זלמנוביץ'. איפה סוכונה נעלם לנו? אולי הבחור הזה ייתן כאן תנופה למשחק ההתקפה במחצית הזו. לוסיו מוציא את המחצית השנייה לדרך, 45 דקות. האם הפועל קריית שמונה תעצור את רצף חמשת ההפסדים שלה? השאלה פועל כפר סבא תיתן לעצמה תקווה ותוכל לעלות הערב מעל הקו האדום. היא צריכה כאן מהפך. לוסיו מוריד את הכדור הזה לרועי קהת. האגף הזה בצד השני במחצית הראשונה, שקר היה מצוין, איזו הקפאה טובה של דורלו, זאת יקר. שוב, צד ימין, כי את בא לעשות שם את המשולש עם דורלו ושקר, וכפר סבא כאילו לא התכוננה לזה כל המחצית, למרות שקריית שמונה כל המחצית הראשונה עשתה משם את ההתקפות שלה. פוצ'י היה צריך להרחיק את זה למגרש, אבל מסדר קרן לקריית שמונה. משם הוא בישל? רק בצד השני, שקר, אני מחפש את עידן נחמיאס שמנסה להשתחרר. כדור הזה עולה, מי נופל? כמעט 2-0. אנסה תופס ראש. נחמיאס מסמן שהוא נפגע שם. הנה שוב ההגבהה הזו, נחמיאס על הדשא. זה היה כל כך קרוב ל-2-0. סבא מאוד מאוד פגיעה, הציוות הזה של פוצ'יבה כבלה מחליף. לא, אבל שערים בקרנות גם עוד לפני שפוצ'יבה עבר להיות. כן, אבל היום אתה רואה כמה פעמים הפועל קריית שמונה מגיע כאן למצבים, ואני רואה ש... יכול שזה האף של עידן נחמיאס. למרות הקור, תבחרו אתם את השחקן החם במשחק הזה, הזדמנות שלכם לזכות בשובר. פטישון? לך על ההנטר! הנטר, אל תהיה ילד. אלקטרה מג'יק אר מפחית 95% מכמות החיידקים בבית. גם באיכות האוויר, אלקטרה מנצח. יש! חייבים הילוך איתי! עד 50% הנחה למצטרפים חדשים. נגמר הגז? יש קונטרול פלוס, שירות דיגיטלי המטריע כשנגמר הגז ומזמין בלון חדש. פעם האחרונה שהפועל כפר סבא ניצחה כאן והשלים ארבעה ניצחונות רצופים הייתה בספטמבר
שעבר, ספטמבר 2019, בינתיים מטפלים כאן בעידן נחמיאס. עומר פדידה שחסר היום כבש את הצמד, וטריקו גטאון שעבר עבירה שהייתה שווה ערב פנדל, כבש גם הוא אחד. לא יודע אם אתה זוכר, אבל ג'ון רויז הקוסטריקני היה זה שכבש את השער המצמק להפועל קריית שמונה. רויז בינתיים חזר לליגה המקומית. הנה אמיר בן שמעון מוקפץ מהספסל. מה החילוף המתוכנן, יגאל? מגן במגן? לא, מגן ככל הנראה מקומו של עידן נחמיאס. רואי קריאת מסמן לספסל שהוא לא יכול להמשיך. ראינו את אורי דן פותח שם בספרינט לעבר חברו למרכז ההגנה. נחמיאס ככל הנראה שובר את האף, לא רוצים לקחת סיכון איתו. עזיב מורגן יוסט למרכז ההגנה. אמיר בן שמעון יקבל את ההזדמנות בעמדת המגן השמאלי, אותו שחקן שדרך אגב הוביל לפנדל שהיה לא היה במשחק נגד מכבי תל אביב. אני דווקא חושב שמתן חוזז הוביל לפנדל שהיה או לא היה מול מכבי תל אביב. בן שמעון שובר בעל כוחו. כן. אבל כן, נחמיאס בנפילה נפגע ממגן העצם של סוכונה. הצוות הרפואי עדיין מבקש דקה לטפל בו. קובי רפואה מכין את החילוף, וזה אומר שאם כן, מורגן יעבור להיות בלם. עידן נחמיאס כבש בדקה ה-13 את השער היחיד במשחק, ובואו נקווה שהפציעה, הפגיעה באף היא לא רצינית, אבל הוא מטופל, מדמה מאף, תאחל לו בריאות. הכל בסדר, הוא יושב, מתלוצץ עם חופשיו. שהצוות הרפואי של הפועל קריית שמונה? לפי זה שהוא עדיין יושב ומטפלים בו, הוא רוצה לחזור. כן, אני ראיתי ש מי שמטפל לו שם מורה לספסל רגע, עוד לא סיימתי, תרב אני אומר לכם מה קורה, אני מניח... אחרת היום ממשיכים את הטיפול בחוץ וכבר עושים את החילוף. הפועל קריית שמונה עם הקפטן שכנראה רוצה להישאר. דרך אגב, אני חושב שבלי קשר הוא צריך לצאת החוצה להמשיך את הטיפול. והמשחק יכול להימשך, נכון? מקסור מחכה לך זה לאישור מהשופט, לחזור. בכל מקרה המשחק צריך להירגע, אם הוא בטח אם רוצה להמשיך, זה אומר שהוא יכול ללכת 5 מטר משם אחרי הדקה שתיים הראשונות, ואם הוא לא יכול להמשיך צריך לסמן ולהוריד אותו על אלונקה, שיהיה בריא. אם לא יש אלונקה אפשר גם לקחת אותו לשם. אני רואה שגם... זה לא צריך לקרות במגרש כל ה-3-4 דקות האחרונות, הדקה שתיים הראשונות כן, עכשיו זה 3-4 דקות של עיכוב מיותר. אני רואה שעידן נחמיאס קם, אנחנו בינתיים רואים את רביד גזל המאמן הכי לא לחוץ שיכול להיות בקריית בפועל כפר סבא, כי הוא רק מאמן זמני. בינתיים עידן נחמיאס מחוץ לקר הדשא, עושה רושם שהוא חוזר לשחק. צריך לראות אם הדימום עוצר, לדעתי הדימום לא עוצר. כן, דימום, בוא לא נתרגש, אני מקווה שזה לא רציני. אם הוא נחתך שם... חילוף, הוא לא יוכל להמשיך. עידן נחמיאס מסיים את המשחק הזה, 51 דקות. קודם כל בריאות לעידן נחמיאס. לטעמי צריך כבר לקבל את הזימון שלו לנבחרת ישראל כבלם, אבל לא כמו שיחליף. ידיעת הצופה וילי רוטנשטיין. אני חושב שעוד יש לו קצת דרך, אבל הוא במגמה חיובית השנה. בכל מקרה מורגן עובר לשחק ביחד עם דהן במרכז ההגנה. אורל הוא נשאר מגן ימני, ואמיר בן שמעון המגן שמאלי. ושאמיר בן שמעון ייזהר עם איזה חלוץ קופץ עליו. לא, שהוא רואה חלוץ רק שיברח. תרסק במקום הפשע. מייקל אומו נכנס שם בהופמייסטר. אסולין בא לבדוק. אני לא מבין, אסולין מתכוון לקבל החלטה על פי מדד הכאב של הופמייסטר? וואו, אם הוא פגע בו זה אדום. כן, אבל אני לא רואה אם הוא פגע בו עם הפקקים. אני רואה רק צהוב. רק אני לא מבין את אסולין, על פי מה הוא מקבל את ההחלטה, על פי עוצמת הזעקות של הופמייסטר? אני לא יודע אם הוא פגע בו עם הפקקים, אבל זה תנועה של אם הוא פוגע זה יכול להיות גם אדום. אני לא בטוח שהוא פגע בו, צריך לראות את זה. פגע בו! טוב, האם הוא פגע בו עם הפקקים? חבנה. יש שם דריכה. לא, הוא לא פגע בו ממש, אלא דרך. יש לו דריכה שהחליקה לו על ה...
על הרגל. זה כנראה מה שיציל אותו כאן מאדום. אבל אני חושב שהצהוב במקרה הזה לגיטימי מבחינת הסולין. התנועה הייתה מאוד, נראית לא טוב. אבל הפגיעה עצמה, הפגיעה שאופמייסטר יכול להתאושש ממנו. זה צהוב רביעי של הפועל כפר סבא הערב. זה יותר מזל משכל עבור מייקל אומו. זה בקלות, אם הוא פוגע קצת יותר קודם, הוא מפרק לו את הרגל וזה אדום. גטאון, אופמייסטר, תושש מהר. לוסיו, ננסה שם לעשות את התנועה לעומק. אנסה לא הצליח להשתלט על הכדור. סוף סוף ברקוש נוגע בכדור הזה במחצית השנייה. אין שכחתי שהוא כאן. דהן. שלח ראשון. זהו סגיד רור, אבל סמואל בראון מגיע. סבא. בהלם. רואה ואינה נראית. אני יותר חושב שהיא נראית ואינה רואה. אינה רואה ואינה נראית, שזה כבר... זה גם וגם, גם וגם, נכון. בפיגור, היא לא מצליחה לייצר התקפה אחת ראויה. לא פלא שהיא במקום ה-13, אגב. וזו המצוקה הגדולה של הפועל כפר סבא. כעת, נותן כדור, מספיק מדויק, מפוצ'י ולחוץ. שיקה, והכדור הזה... של הפועל כפר סבא. שלח. אז טויאנוב, הנה מייקל אומו. לא מדויק. שגם קיזיטו וגם סוכונה לא יכולים לעשות הרבה עם הכדורים שבקושי מגיעים אליהם. עבירה של קיזיטו. במרכז השדה כל כך ברור. כל כדור נוחת בסופו של דבר לא לאופמייסטר, או לבראון, או לקיאט, ומשם הם משחררים את הלחץ. תשמע, רז כהן וסטויאנוב צריכים לקבל עזרה מקשרי הקו. הם חייבים לצופף יותר לאמצע, כי היתרון של קריית שמונה באמצע הוא כל כך בולט. יש שם שחקן לכדור חופשי. מה קורה שאני בקווה? סולין טוען שגטאון תפס אותו בחולצה. אני ראיתי תפיסה. גטאון אומר לו, הוא סימן לך הפוך, הוא סימן ששקר תפס אותי בחולצה. אני ראיתי תפיסה... כן, והפריאן בכלל מתחמם שם בחוץ. למה אגב לא לבצע חילוף? למה לא להכניס כבר את הפריאן? אם ההתקפה לא מתפקדת, בואו נכניס עוד שחקן אחד שיכול לעשות תנועה ויכול לעשות התקפה. והפריאן כבר עם צהוב. זאת אומרת, הוא ייכנס עם צהוב. תשמע, המשחק הזה הופך להיות טעון יותר ויותר, וההחלטות, אתה עוד מרגיש שעל כל החלטה, על כל שריקה, יש פה המון דם רע. אני יכול לייחס את זה לדבר אחד, ותכף אומר לך מה. זה לא פשוט לשופט לנהל ככה משחק, לא פשוט בכלל. מוחמד שקר, עם כדור חופשי. ההזדמנות של הפועל קריית שמונה ל-2-0. הכדור הזה עולה. בן שמעון. ואלו. אנחנו ראינו את התגובה של שחקני קריית שמונה אחרי כיבוש השער עם ההשתקה שהם כיוונו למצלמה, היא מיועדת להפועל כפר סבא. אתמול כשהפועל כפר סבא הוציאה הודעת מועדון לקראת המשחק היום, היא סיימה את ההודעה באמירה שמקווים שהלחץ של איזי שרצקי על השופטים לא יפגע בקבוצה עצמה. הם לא היו צריכים להתייחס לעניין של שרצקי, הפועל קריית שמונה והשופטים. זה לא היה עניינה של הפועל כפר סבא. זו הייתה הערה ילדותית מיותרת, וזה, לדעתי, זה מוסיף כאן הרבה מאוד אש במשחק הזה, וחבל. פשוט חבל. לא צריכים להתערב בעניין שלא נוגע להם. פוצ'יבה לסוכונה. בן שימו. אופמייסטר. שוב, אתה רואה כדור חוזר מכדור ארוך, שוב חוזר לאופמייסטר, לבראון או לקיאד. כל הזמן. אתה רואה שקריית שמונה על כדור שני כל הזמן משתלטת, ואז משם היא מניעה כדור. היא לא מתרגמת את זה לשער שני, ופה הבעיה שלה. כי המשחק הזה הוא בפער גדול לטובת קריית שמונה. אתה יודע, יש לך כל רגע את התחושה שאולי סוכונה וקיזיטו יעשו כאן משהו. הם יכולים לעשות מכלום, כי הם כאלה. ולכן קריית שמונה יכולה להצטער על זה. זה משחק
וקראו לה שנה כמה משחקים כאלה שהיא לא הורגת אותו עם שער שני ואחר כך היא מסתבכת. הנה קריאת, יש נגיעת יד שלו. פוצ'י ומחכה. הפציעה של טל מחלו והסתה של פוצ'י ולאחור כבלם פגע במרכז המגרש של הפועל כפר סבא ושיבשה לחלוטין את תוכנית המשחק שלה. אבל אנחנו עם ההתקפה הזו ועם סוכונה. קרן, הכדור הזה עובר שם על פי השער. הפועל כפר סבא עוד לא אמרה את המילה האחרונה. שגיא דרור. אבל בדיוק בגלל מה שאמרת, התפקיד של כפר סבא באותו רגע היה לשנות את תוכנית המשחק שלה ולשלוח כדורים ארוכים לסוכונה וקיזיטו, כי היא לא יכולה לנצח במרכז הקישור. ואז לשלוח מהר את מייקל אומו לאחד על אחד. סטויאנוב, סוכונה, כדור לא טוב של סוכונה, והוא עובר עבירה על הופמייסטר. וזה כדור חופשי. כפר סבא לא משחקת חכם. יש לה בעיה פה, יש לה אילוצים פה, והיא לא מנסה לשחק על הנקודות היותר חזקות שלה כמו שצריך. אחת האכזבות העונה, מדו סוכונה, שנתן עונה אחת טובה בפועל פתח תקווה, ומאז הוא מרגיש השריר החשק שלו לא מתפקד. מורגן, וואה, זיטו, זיטו חייב לשחרר את הכדור הזה, לחכה שתהיה הצטרפות של שחקנים נוספים. מייקל אומו נעשה את זה פעם שנייה, והכדור הזה עולה ויוצא לקרן של הפועל כפר סבא. שוב, כדור ארוך לכיוון סוכונה וקיזיטו, או מייקל אומו שהולך אחד על אחד. אלה הדברים שכפר סבא צריכה לעשות. בשלוש דקות האחרונות היא עשתה את זה פעמיים והגיע לאזור השער של ברקוס. כדור רוחב, קרן, לפני זה היא לא התקרבה בכלל. ארבעת הביקורים האחרונים כאן, הפועל כפר סבא הבקיע לא פחות מ-11 שערים. האם היא בדרך לשער הראשון היום? 60 דקות. המחזור ה-13 בליגת הבורסה לניירות ערך. כרגע המרחק בין הקבוצות עומד על 6 נקודות, שהפועל כפר סבא מתחת לקו האדום במקום ה-13. הנה הקרן, פוצ'י ומנסה להגיע. כדור לא הגיע אליו. אז כהן, שלח. הנה הגבעה. גם ההתקפה הזו מסתיימת ללא סיכון השער של ברקוש. אתם מוזמנים לבחור את השחקן החם במשחק, שלחו את המילה חם ואת שלכם לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, אולי תזכו בשורה הבאה. Legend of Grimm. Premium Russian Vodka. Create your own legend. פילה, הקולקציה החדשה עכשיו באתר. Factory 54 COAL. Shop now. Pure Scott. Award-winning blended Scotch whiskey. Taste like gold. טורנדו מיני מרכזי. מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו. עכשיו, הכל מושלם. 29 דקות כאן עד לסיום המשחק הזה. ג'ורג' פוצ'יבה. כתוב של דור אלו. אז כהן, יש שאלה. כהונה הורידה הילוך ב5-6 דקות האחרונות. אם הפועל כפר סבא תדע לנצל את זה, בינתיים הפועל כפר סבא לא ניצלה שום דבר במשחק הזה. ננסה להמליץ את השחקנים. עד עכשיו חילוף אחד בהפועל כפר סבא, הפציעה המוקדמת של טל מחלוף שהעבירה את סרט הקפטן לתום שלח והכניסה למשחק את יוני סטויאנוב, הופעה בכורה בליגה. אנסה לאחור, והוא בן שימו. הופמייסטר לאנסה. סמואל בראון,
הוא עוזר לאלו, ביקשו צד שני בהפועל קריית שמונה וקיבלו, והנה חמד שקר נשלח. אז יוצא לחוץ של הפועל קריית שמונה. שרוויחה עוד כמה שניות, בזמן שהכדור שואב בחלק המגרש של הפועל כפר סבא. אלו עם ההטייה הקטנה כמו שהוא יודע, נעשה עכשיו להקפיא הכדור, קבל קרן. תודה טובה של דור אלו, משחק טוב, יש לו הערב. כן, הוא עם שקר עובדים טוב באגף ימין. בדקות האחרונה קריית שמונה הפסיקה לעבוד משם, ולכן הייתה גם פחות מסוכנת. והנה, שהיא עושה את זה, שהיא השיגה דברים טובים. תראה, זה ששקר עכשיו עובר ככה בראש, אומר, נו, עוד פעם קרן. כל כך הרבה קרנות במשחק הזה. אבל צריך להיות עם שלושה בישולים, לא רואים אחד. כן, יש לו רק אחד. רק. אולי אנחנו בדרך לשני שלו. מוחמד שקר. הנה, הכדור הזה עולה. בן שמעון. תקופת תישאר של הפועל קריית שמונה, שלא מגבירה קצב. אפילו מוגנה קצב בדקות הללו. לוסיו, מי שמתפלק, לוסיו כאן. לא מצליח למצוא את המקום שלו ואת המיקום הנכון במשחק הזה, אבל לוסיו צריך את ההזדמנות האחת. שרבה להבקיע עונה לזכותה של הפועל קריית שמונה, חמישה כיבושים. לא רואה לו. אנסה, הוא מהיר, תראו את אנסה, אנסה בועט, הצלה גדולה גדולה של מתן זלמנוביץ'. איזה סיבוב, שבגללו אנסה אמור היה להגיע לקריית שמונה ולספק את הדברים האלה. פוצ'יבה עם צהוב, שים לב, הוא נותן לו לעבור, ופה הוא נזהר מלהכשיל אותו בגלל הצהוב. יציאה טובה של זלמנוביץ', וגם אנסה צריך לבוא הרבה יותר לפינה, או לפינה הקרובה, או לפינה הרחוקה, בעת לאמצע. ופה הבעייתיות של פוצ'יבה כבלה מתגלה. הנה החילוף. הוא מוחלף והפריאת נכנס. באותה פוזיציה, שחקן כנף. כן, שאלתי לפני כמה דקות למה הוא לא נכנס כבר. אם דברים לא עובדים בהתקפה צריך לעשות את השינוי. וזה החילוף שמבצע רבית גזל. 65 דקות. מוחמד שקר עם קרן נוספת. ההזדמנות הטובה ביותר של יוג'ין אנסה שהחמיץ. אבל הוא מרבה להחמיץ, ראינו רק למה הוא מסוגל. מוחמד שקר, הוא איקאה, אני סייר בזה. מי ששכח, יאב אפריאט קיבל צהוב על דיבורים לשופט ולכוון בזמן שהוא התחמם מחוץ לקר הדשא, אז יאב אפריאט עם צהוב עולה לשחק עם צהוב, שבטעות, אני מקווה הוא לא ישכח את זה, צהוב שלו והוא בחוץ. וואה, יש שם פגיעה בסמואל בראון, אבל הפועל קריית שמונה לא עוצרת. שוב אנסה עם המהירות שלו, והכדור הזה של שקר, לאיפה בועט רועי קהת? רועי קהת לא בתקופה שהוא הולך לו מול השער, ולכן הוא היה חייב לעצור את הכדור. בועטן בנגיעה מי שנמצא במומנטום, מי שמרגיש טוב מול השאר, ואנצה בחמש דקות הכי טובות שלו מתחילת השנה. תראה איזה כדור משאיר לו שקר, כמה שקר חכם, תראה את זה. יפה מאוד. פה, כעת, גלגל את הכדור קטנה, עצור את זה עם הסוליה, תכין לך, ודיבת פס לפינה. ככה בועט שחקן שבמומנטום, לא שחקן שהוא לחוץ מול השאר, וכעת שלא הבקיע השנה, עדיין לחוץ מול השאר. שקר מדלג יפה, מקבל את ההזדמנות לתקן. בדקות מצוינות. שקר. שוב שם עם ההיטולים שלו בפינה, עובר את גטאון, מקביה טוב! זה לחוץ, לוסיו ואנסה לא החליטו מי ינגח. תקשיב, אם קריית שמונה לא תנצח את המשחק הזה, היא לא תסלח לעצמה בלי קשר לשופטים. אם קריית שמונה לא מנצחת את המשחק הזה, קובי רפואה מעלה אותה מחר ברגל עד לחרמון, עד לפסגה. רואי קיאט, לוסיו, אנסה יכול היה להגיע לכדור הזה, אבל הכדור הזה בסופו של דבר יוצא לחוץ, ויהיה כדור של מתן זלמנוביץ', והנה ההזדמנות שלכם בבית, תבחור את השחקן החם במשחק הזה, הזדמנות לזכות בשובר, מתנת.
יבואן. אלכוהול במחיר סיטונאי לכולם. ליווייס, הקולקציה החדשה עכשיו באתר. Factory 54 COAL. Shop now. זהו, נגמר. יאללה, נגמר. 3, 2, 1, Happy Fun Year! בלונם, have fun! אוריה, אוריה, אלה, 68 דקות! הפועל כפר סבא לרגע היה נדמה שאולי היא חוזרת למשחק כי, או הגיעה למשחק, כי חשבנו שהיא לא הגיעה, אבל הפועל כפר סבא פשוט נעלמה. כל פעם שקריית שמונה מחליטה שהיא מעלה הילוך, מניעה את הכדור מהר, עושה אחד על אחד, עושה טיפה לחץ על כפר סבא, זה לא כוחות, זה לדעתי ביומים לשאר זה משהו כמו 10-11-2 לטובת קריית שמונה, שהרבה יותר קרובה לשני, והיא יכולה תמיד לספוג פה מאיזה עקיצה או מצב נייח. הנה כדור הרוחב, שלא מהם על השער של ברטקוש. מקווה שלברטקוש לא קל. הלו, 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 הלו! בחור כמעט ולא עומד כאן במבחן. תום שלח. עוד כדור חוץ של הפועל כפר סבא. הנה סטויאנוב, ששם רגל. ועד בגלישה במקום לבוא יותר קרוב לכדור ולכן הכדור עלה ללמעלה ורחוק מהשאר אבל הנה כפר סבא עם איום סוג של איום אור דסה מחכה על הספסל של רבית גזה למה אור דסה לא נכנס? למשל אתה צריך פה שחקן שיודע לחלק כדורים אנחנו עומדים לסגור כאן 70 דקות שהפועל קריית שמונה מובילה מאז הדקה ה-13 שער שסיים 314 דקות של בצורת שער של קפטן עידן נחמיאס מבישול של מוחמד שקר עידן נחמיאס הוחלף אחרי פתיחת המחצית השנייה בגלל פגיעה באפו אורי דהן ג'יבס ברקוש מייקל הומו סוף סוף טריקו גטאון פורץ באגף יש לו הרבה שטח הוא פשוט מאבד את הכדור הזה גם כעת מאבד שוב מייקל הומו מייק מייק קוראים לו החבר'ה למי זה יגיע? כדור מיועד להפריעת אבל זה כדור לא מדויק לא יאומן כמה הם לא מדויקים כעת שולח את אנסה לעשות העבודה ותראו את אנסה עם המהירות שלו מצליח לקחת את זה מתום שלח עדיין אנסה עדיין אנסה עדיין אנסה וזלמנוביץ' עוצר גם את הבעיטה הזו עוד מהלך טוב של יוג'ין אנסה אנסה ב-10 דקות רבע שעה הכי טובות שלו מאז שהוא הגיע לקריית שמונה אני חושב שזה גם המחצית הטובה ביותר שלו מאז שהוא הגיע לקריית שמונה. תסתכל, הוא בתיקול הזה מנצח בקלות את תום שלח שלא מצליח פעמיים לקחת לו את הכדור. היה יכול להכניס כדור, אבל מצליח לשמור עליו עוד פעם ועוד פעם ולבעוט לשער, לבעוט למסגרת, לעשות פעולות עומק נכונות, מה שלא אופייני לאנסה. גם בכל מה שקשור לחלק ההגנתי של המשחק, רועי קוהט עושה עבודה טובה, מאוד נמרץ, הוא מחלץ כדורים, אבל התקפית הוא לא מספיק דומיננטי. זהו סמואל בראון, קריית שמונה רוצה את ה-2-0. לוסיו יכול למסור לקהת, הוא מעדיף את הופמייסטר! זאת תהיה קרן! מתן זלמנוביץ' במחצית הזו מציל את הפועל כפר סבא מספיגת שער שני, בעיטה מצוינת של יואב הופמייסטר. אנסה, יש לו... תכונה שתמיד לחזור ימינה כשהוא מקבל את הכדור במקום לקחת את זה על השמאלה ולהוציא כדור רוחב כמו שהוא עשה בהזדמנות שהוא נתן לקהד הוא חוזר אחורה והמצב הזה לא הכי טוב לו מייסטר זלמנוביץ' צריך ויכול לקחת כדור כזה ופשוט קריית שמונה זה לא להאמין שרק 1-0 פה זה פשוט לא להאמין זה מוחמד שקר זה את הכיסא של הילד שמביא כאן כדורים
לוסיו, נשאיר את זה. אין שם נגיעת יד. יש פה יד, צריך להיות פנדל. זה צריך להיות פנדל, התנדה. זה יכול להיות הצהוב שני להתנדה. נגיעת יד של סודיק התנדה, ואני רואה שהיד של השופט הסולין נשלחת, וזאת תהיה שליפת צהוב שנייה של אוהד הסולין. הפועל כפר סבא מתפרקת כאן ונותרת בעשרה שחקנים. זה לא עידן נחמיאס, זהו סודיק התנדה שנפרד מהמשחק הזה בצהוב שני. כן, ויותר ברור מזה לא יכול להיות. קופץ עם שתי ידיים לכיוון למעלה. תגיד, אני לא מבין, לא מבין איך בלם מרשה לעצמו לקפוץ בצורה פראית כזאת, שהוא יודע שאלה החוקים. הוא יודע שאלה החוקים, הוא מניף את הידיים. אני לא מבין את זה, לא מבין את זה, איזה טעות. רוסיו כבש את השער האחרון שלו במחזור התשיעי בהפסד אצל הפועל באר שבע 2-1, והוא כבר מוכן ומזומן. הוא כבש ב-1-1 כאן עם הפועל חיפה מהנקודה הלבנה. והנה לוסיו, כשהוא בועט למרכז השער באופן מובהק, רואים שהוא לא כובש. הוא צריך מאוד את השער הזה. כן. גם כמה משחקים טובים כבר לא כובש, לחוץ, צריך לשחרר את הפלונטר הזה. לא כבש בשלושת המשחקים האחרונים שלו. 74 דקות. למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? נשאלת השאלה. התנדה יצא מתחומי המדרש. התנדה עוד לא יצא? התנדה כבר בחוץ. לוסיו מול מתן זלמנוביץ', שהגיע שם לטובת הטרשטוק שבעניין. אולי הוא יוציא את לוסיו משיווי משקל או מריכוז או לא משנה ממה. העיקר שיוציא אותו, זה מה שרוצה זלמנוביץ'. מתן זלמנוביץ' עם מחצית שנייה טובה מאוד. מנה כאן את כל ההזדמנויות של הפועל קריית שמונה. לוסיו. עכשיו לכפר סבא אין בלמים בכלל. חבל שזה לוקח יותר מדי זמן. כל הטקס הזה מיותר לחלוטין. אוהד הסולין ואיגוד השופטים צריכים לחשוב גם על העניין הזה בבזבוז זמן. לוסיו מול מתן זלמנוביץ', 75 דקות בקריית שמונה. לוסיו יוצא לדרך ובועט לחוץ. זה עבד לו, הטקס היה ארוך, אבל זה עבד לזלמנוביץ'. לא להאמין, מה קורה ללוסיו? פשוט לא חד ולחוץ, ואתה רואה את זה. דיברנו על זה לפני זה, הוא לא חד והוא לחוץ. בועט, זה יותר דחיפה מאשר ביתה. תסתכל איך הוא נותן עם הפס, דוחף את זה כלפי מעלה. זה ביתה של שחקן שלא בטוח בעצמו. זה עבד לזלמנוביץ', אבל עכשיו לכפר סבא אין אפילו בלם אחד במגרש. דני לא יכול לשחק, מחלוף פצוע, התנדה בחוץ. אני רואה שאור דסה עומד להיכנס בהפועל כפר סבא. האם הפועל כפר סבא תדע לנצל את היתרון המספרי? זו השאלה. אני לא מקנה בקובי רפואה. אתה יודע, היו דיבורים בימים האחרונים, ככה צצו מפה ושם, שעם הפסד נוסף, קובי רפואה, עלול למצוא את עצמו בבעיה. יש פה תופעות שפשוט אי אפשר להבין אותן. אור דסה עוד מעט ייכנס, יצטרף אליו גם איתי שור. דרך המשחק קשר באמצע, ואולי ישחק כבלם, או יסיט את אחד הקשרים להיות בלמים. זה... כפר סבא תהיה עם שני בלמים שהם שני קשרים, איך שלא תהפוך את זה. בול כפר סבא. יכולה גם עם שחקן פחות לעשות כאן משהו. פוצ'יבה. הנה מייקל אומו. שלושה שחקנים עומדים להיכנס בהפועל כפר סבא. יש שם שריקה לעבירה. טוב, יגאל, חילופים המוניים של רביד גזל, האיש והכובע. כן, מנפלאות הקורונה, שלושה שחקנים נכנסים, גם בן חיון, גם אישיתי שור וגם אור דסה. ממש עוד לפני הביתה של לוסיו, ראינו את עידן שום קורא לאחד מאנשי הספסל של כפר סבא, מדבר איתו. אותו איש מעביר את ההוראות לספסל, ואז אנחנו רואים את החילופים האלה מתבצעים. עידן שום צועק לעבר השחקנים, איתי, בן, שחקנים צעירים שגדלו במועדון, קדימה לתת הכל. בואו נראה את היכולות של שומי ג'וניור. טוב,
תודה. כן, מיד נראה את היכולות. וואו, וואו, איזה הגנה עכשיו יש לכפר סבא. תום שלח היחיד שנשאר בתפקיד שלו, חיון מגן שמאלי, איתי שור ופוצ'י ושני קשרים הם הבלמים של כפר סבא. במרכז השדה משחקים דסה וסטויאנוב. תשמע, אם קירת שמונה לא תפקיע גול, עכשיו עם כל החילופים האלה נגד האין בלמים, הופמייסטר שוב חוטף כאן, חטף הפעם במקום כואב, כבר שפה כאן דריכה אחת וביתה, פוגעים בו בכל דרך אפשרית, אבל הוא בחור חזק. מייקל הומו שגם היום ניסה כאן לתרום את חלקו, לפחות מבין שחקני החלק הקדמי של הפועל כפר סבא, הוא היה פעיל למדי. הופמייסטר עושה רושם מתאושש אחרי המפגש הלא נעים הזה, בהחלט לא נעים. תופעות הכאב המאוחר. פה קרן. הוצאת חוץ. כדור חופשי. אתה יודע. אתה עוד יכול לדבר על הכדור החופשי הזה, רן. איך קריית שמונה הייתה נאיבית, מארץ הנאיביות עם כפר סבא תעקוץ פה. יאהב אפריאט. אפריאט יכול לסובב את הכדור שלו, בעיטות לא רעות. בואו נראה אם הוא מקביע או שהוא מנסה לאתגר את דיוקס ברטקוש בשער של הפועל קריית שמונה. 80 דקות, כפר סבא רוצה שוויון. היא בחיסרון מספרי. הנה אפריאט, זה לא רע, אבל ברקו שם. אדריאן רוטשט מחליף את רוי קהאט. כן, בתור קשר קדמי שעכשיו נגד 10 שחקנים יכול לבשל ולהכניס פה כדורים. קהאט בעיקר לזכור גם את העבודה הטובה שהוא עשה מחוץ ל-16, אבל הוא יחס מאוד, יחס על עצמו על ההחטאה הגדולה שלו מול השאר. נחו את השחקן החם במשחק הזה, מקבלים צ'אנס לזכות בשובר מתנת. תומי הילפיגר, הקולקציה החדשה עכשיו באתר Factory 54 COAL. Shop now. The all new Nissan Sentra, designed to be number one. Nissan. ביי ביי פקר. הגיע הזמן לאנליסט. ימי להשקעה. אנליסט בית השקעות. טורנדו סמארט אסקיו וי-פיי, עם וי-פיי מובנה לשליטה מרחוק. טורנדו. עכשיו הכל מושלם. סכונה מתאושש, אנחנו בעשר הדקות האחרונות. הפועל כפר סבא, אז ההרחקה של סודיק התנדה בצהוב שני. בדקה ה-73 בעשרה שחקנים, קיבל את הצהוב שלו במחצית הראשונה, אי שם בדקה ה-32, זה היה הצהוב הראשון שלו. איזיטו. כפר סבא עם אור דסה עכשיו, החילופים מנסה קצת יותר, ואני אומר לך שוב, חוליה קדמית של קריית שמונה, שקר, רוטשט, לוסיו ואנסה, משחקים נגד רביעה, הגנה, שלא חלמה שהיא תשחק היום בכלל. חיון בצד אחד, תום שלח בצד שני, ואיתי שור ופוצ'יבה שהם קשרים, הם הבלמים. אם קריית שמונה לא תעשה מאמץ פה ותעשה את השני, זה... אני כבר לא יודע מה להגיד על המשחק הזה, כי זה לא 1-0, זה תוצאה שבירה, וקריית שמונה נאיבית שהיא לא הורגת את המשחק הזה. Thank you.
גם בהנעת הכדור הפועל כפר סבא מתקשה, אבל לא בהזדמנות של הפועל קריית שמונה. בן שמעון הנה אפריאט, כדור מצוין שלו לדסה, זו ההזדמנות של הפועל כפר סבא. דסה נותן טוב, אפריאט מהר מדי. ועכשיו עושה רושם שהפועל כפר סבא מחפשת כאן עם כל מה שיכולה את שער השוויון. איך אמרת? שהפועל קריית שמונה לא תצטער על ההחמצות שלה. מה שרוצים בקריית שמונה זה בעיקר שהזמן כאן יחלוף ושיחלוף מהר. אנסה, נותן את הכדור הזה, בן שמעון קיבל את כדור החוץ אחרי שפגש את הגב של סטויאנוב. ורביד גזל חולם כאן על שער שוויון. לוסיו ופוצ'יבה מכירים מצוין, ופוצ'יבה לא מאפשר לו כאן חיים קלים הערב. מכיר בדיוק את סגנון המשחק שלו. למרות שתמסר את הקפטן, המחליף של קובי רפואה. חילוץ כדור טוב של מורגן. פועל כפר סבא מתחילה את זה. הנה חיון, יש לו שלוש אופציות מסירה בתוך הרחבה. מה יעשה חיון? לא מצליח להעביר את כדור הרוחב, והפועל קריית שמונה תוכל עכשיו להגיב בהתקפה משלה. שקר, אף אחד לא שומר אותו, גם לא את רוצ'ט. זלמנוביץ' יוצא מצוין. דוד גזל כבר סיים את כל חמשת החילופים שלו. השעון שם אותנו בתוך חמש הדקות האחרונות. איתי שור, זלמנוביץ' קצת הסתבך עם הכדור הזה. לוסיו שהחמיץ פנדל, והנה הטעות של שור. יש לו מזל. אלו, אלו עכשיו מסתדר שם, אבל המסירה שלו בסופו של דבר חלשה מאוד. היה לו מהלך לא רע עם בן חיון. עוד דקה אחת חלפה. לא מורגש הפועל כפר סבא עם שחקן פחות, ובכל זאת הפועל קריית שמונה עוד לא ניצלה את העניין הזה. מוחמד שקר ירד לעמדה אחורית, ייתן קצת שקט, אבל אני חושב שהוא יחליף מקומות עם דור אלו. הנה דור אלו חוזר לאחור, לקח אוויר. עכשיו שקר שוב בעמדה הקדמית שלו. וזה מה שקריית שמונה צריכה לעשות, הם ביתרון מספרי. כפר סבא עם הגנה שלא רגילה לשחק ביחד, היא צריכה להכתיב מה יהיה פה. היו לה 5-10 דקות לחוצות משום מקום. סמואל בראון, וואה, הכניסה של קיזיטו באורי דהן. כשאורי דהן יותר נבהל מהמהירות שבה הגיע קיזיטו. אורי דהן בסדר. השעון, השעון, זה הדבר שמלחיץ את הפועל כפר סבא.
קריית שמונה לעוד התקפה עם מוחמד שקר. רוטשט בא לאפשר לו שם איזושהי אופציית מסירה מעניינת. אלו, מכניס את זה לשקר, שקר! ניסה משהו מתוחכם. כן, היה פשוט צריך לתת פס רוחב ללוסיו שהיה לבד, אבל הוא ניסה לתת בין הרגליים לפוצ'יבה. אורי דן. שקר היה יכול להיות היום בשקט עם שער ושני בישולים. זה היה כמובן מורגן, חוץ של הפועל כפר סבא. הפועל קריית שמונה מרוויחה כאן את הכדורים בקלות, קלי קלות אפילו. רביד גזל סיים את החילופים שלו מהעבר השני. מתוכננים חילופים אצל קובי רפואה. כדור הזה לשקר. האיתות של יוג'ין אנסה, כדור מצוין עכשיו לאלו! חוץ לפועל קריית שמונה! החלטות של שקר היום. שמאלה, וואלה, עדיף ימינה. לא, ההבדל בין להיות שחקן שמביא במשחק טוב שלו שני גולים ושני בישולים, הוא יורד עם בישול אחד מקרן, למרות שהוא סידר פה חמישה, שישה מצבים. והוא זה שמוחלף, מוחמד שקר, השחקן הטוב ביותר הערב של הפועל קריית שמונה, מפנה את מקומו לגיא בן לולו, הצעיר והמוכשר. אלו רוטשט בא לסייע מאחור. אלו רוצה להרוויח זמן. 90 דקות וזה כדור של הפועל כפר סבא. תהיה תוספת זמן משמעותית אני מניח למשחק הזה. השופט הרביעי מג'ד רושרוש כבר מכין לעצמו את השלט. בן לולו, האם רוטשט יגיע? רוטשט יגיע. ננסה פעם אחת. שוב אדריאן רוטשט. יש עליו עבירה של איתי שור, זה יהיה כדור חופשי. רוטשט! רוטשט, קח את זה אתה! רוטשט, קח את זה אתה! שבע דקות. כדור חוזר! באמצע, באמצע! טוב, למי ששאל מה שבע, מה כמה, שבע, וזה כמה. אדריאן רוטשט, עם כדור חופשי. כדור הזה של פוצ'יבה, הוא מרחיק עד לסוכונה. קיזיטו מתחיל את הריצה שלו והוא יודע לרוץ. הופמייסטר מנסה לעצור אותו. קיזיטו! איתי שור. שלח. אוי, כמה שהפועל כפר סבא רוצה כאן את השוויון. כדור הזה מורחק עד לאיתי שור. סוכונה. אני למרות שקורא את המהלך ולא מוותר. עכשיו ברקוש. לא להאמין, אני חוזר על זה שוב ושוב, שבמשחק הזה קריית שמונה מסתבכת. מסתבכת נגד 10 שחקנים מול קבוצה שאימה עליה אולי פעמיים כל המשחק. כן, יש שם שריקה לעבירה. יש יותר מחמש דקות, זה מאפשר להפועל כפר סבא להשיג כאן את שער השוויון. חיון. שמע, מה שעושה כאן אנסה, אנסה פשוט לא מוותר. לוסיו. רוטשט. כדור לא מדויק של רוטשט, ובצד השני סוכונה ינסה. זו ההזדמנות של סוכונה.
ואמיר בן שמעון בא לעזור. יאהב אפריאט עכשיו, ליאהב אפריאט יש את סוכונה בתוך הרחבה, הוא מוצא דווקא את מורגן. הפועל כפר סבא עם כדור חוץ. כשהזמן עובר, האם הפועל כפר סבא מסוגלת להשיג את שער השוויון? תום שלח, הוא צריך למהר. סטויאנוב, קרן, לא, הכדור הזה יהיה של הפועל קריית שמונה. תבחרו בהזדמנות האחרונה שלכם את השחקן החם במשחק הזה ואולי תזכו בשובר, מתנת. גם אני, יש לעולם טוב יותר. SCE, מהנדסים לעולם טוב יותר. לפני שבוחרים קרן פנסיה, מתייעצים עם המומחים של מנור המבטחים. זה שווה לכם כסף. מכונת הכביסה שווקה חיים? לא קונים סתם. מתקשרים לקו החם של אלאם, כוכבית 8999. ארמני אקסצ'יינג, הקולקציה החדשה עכשיו באתר. Factory 54 COAL. Shop now. קצת פחות מארבע דקות נותרו לנו בתוספת של המשחק הזה. סוכונה, אפריאט, ברחוק מחכה קיזיטו, אפריאט בועט, עשה להפגיע את ברטקוש. וכמעט הצליח, הכדור קיפץ לפני ברטקוש שקר, הוא לא נגע כמעט בכדור. הוא שאמרתי, יאהב אפריאט היה צריך להיות על המגרש מוקדם יותר. שחקן שלא מפחד לבעוט לשער. אגב, אנחנו מקבלים היום... ראית אחרי הצירה, וואו, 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 הוא אומר לעצמו. זה משחק שאולי מסביר לנו בצורה הכי מדויקת את מצבן של שתי הקבוצות. פועל קריית שמונה פשוט מתקשה להבקיע שערים, והפועל כפר סבא לא מוצאת את עצמה, והנה ההקבעה של יוג'ינאנס הזה עובר מעל ללוסיו. ולוסיו לבן לולו, קרן להפועל קריית שמונה. מי יקביע את הכדור הזה? לא שאדריאן רוטשט ניגש. הוא רביד גזל. מרגיש שהקבוצה שלו עומדת לספוג עוד הפסד ברצף המשחקים הנוכחי ולא ניצחון. גם בקרנות המאזן כאן חד צדדי לחלוטין. בן שמעון. וואו. הופמייסטר. סטויאנוב מגיע, והנה, מה שסטויאנוב עושה, עבר. עד שמונה היום כובשת פעם אחת, הקבוצה עם ההתקפה השלישית בחושתה בליגה, בסך הכל 10 שערים ב-13 מחזורים. המחזור הבא תפתח את הסיבוב השני מול ממסמך אשדוד כאן, לאחר מכן תתארח אצל הפועל חיפה. הנה הגבעה הזו ליוג'ין אנסה. שור עם ההרחקה. נעשה. 15-4 ביומים לשער. 3 מסירות מפתח לעומת 0. קרנות ראינו את הפערים. זה לא משחק שאמור להיגמר 1-0. אבל זאת הפועל קריית שמונה, אומרי. כך היא נראית העונה, היא מתקשה להבקיע שערים, וזה הסבר, יש נבדל שלה. אני אומר לך שגם אם היא תהיה בינואר בפלייאוף העליון מבחינת מיקום, היא חייבת להביא שחקן או שניים לחלק הקדמי, שתנו לה אופציות של שחקנים שמביאים מספרים. פועל כפר סבא עומדת להשלים, משחק חוץ שביעי העונה ללא ניצחון, היא בינתיים עם 2 מתוך 18 נקודות חוץ. שהפסידה לא פחות מ-3 פעמים בחמשת המשחקים האחרונים שאותן היא לא ניצחה. כדור חוץ של בן חיון. הדקה האחרונה כאן בקריית שמונה. קובי רפואה ראה את הקבוצה שלו חוטפת בשני המשחקים האחרונים בתוספת הזמן, אבל היום הוא מתחיל להריח ניצחון שהולך ומתקרב. ברטוש, שניות אחרונות, כולם מחכים כאן, אלה שנמצאים, כמה עשרות בודדות של אנשים בתוך האצטדיון, מחכים לשמוע את השריקה של אוהד אסולין, ששורק לסיום,
והפועל קריית שמונה אחרי חמישה הפסדים רצופים מנצחת את הפועל כפר סבא שתקועה עמוק בתחתית.